ברוכים וברוכות הבאים והבאות לכנס השני של השמאל העצמאי בישראל. הכנס לזכר נועם אהובנו ושאנחנו מתגעגעים אליו כל כך היום, בגלל שכנראה זה בראש שלי, פעמיים במהלך היום חשבתי שאני שומעת את הקול של נועם, ואז אמרתי לעצמי, לא, את פשוט מדברת בכנס לזכרו, אז את מתבלבלת. ואני חושבת שזה נורא ריגש אותי שהוזמנתי להנחות. אני חושבת שזה רעיון יפה וחשוב, שלא סתם ממלא פה את הקהל, את האולם, לא רק מכיוון שכולנו עוד לא נפרדים, עוד לא מצליחים להיפרד, אלא גם כי זו דרך יפה ונכונה להמשיך את הזכר. אדם שהעשייה הפוליטית והמאבק הפוליטי היה, הייתה כל כך חשובה לו, היה דבר כל כך חשוב בחיים שלו, בעצם משאיר אחריו את הקהילה להמשיך לעשות את הדבר הזה, לדון בזיכרון של הפעילות, של הפעולה, ומה חושבים עליו, איך אפשר לחשוב ממנו, לחשוב עליו, ללמוד ממנו, להבין ממנו ולהסיק מסקנות הלאה. שזה בכלל, אני חושבת, קו מאפיין של משפחת קמינר, הניסיון לחבר את הפרקטיקה והמחשבה כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. אז נתחיל את הערב, אני מזמינה את ראובן קמינר להגיד מילה מטעם המשפחה. קודם כל ברצוננו להודות בשם המשפחה כולה על שבאתם להשתתף בערב הזה, ובתוך כך גם לזכור את נועם ואת הפעילות החשובה שלו למען קידום האג'נדה של השמאל. נושא הערב הזה הוא פעילות השמאל בשנות ה-70 וה-80 של המאה הקודמת. אלה שנים שבהם נועם בתור אדם מבוגר התחיל להתפתח באופן פוליטי, התבסס אחרי השירות הצבאי ואחרי הטיול של אחרי הצבא, ובשנים שבהם התחיל בלימודיו והתחיל בהקמת המשפחה. זה הקשר בין ההתפתחות שלו והתקופה הלוח שאנחנו מדברים עליו. זה שנות ה-70 וה-80, וזה ההיסטוריה שאנחנו ננסה להתעמק בו. בשנים האלה נועם היה פעיל מרכזי בתנועות חשובות בשמאל, ובייחוד קמפוס, שסי, הוועד לסולידריות עם בירזט, הוועד נגד המלחמה בלבנון ועוד, ויותר מאוחר גם ביש גבול. אנו מעזים לחשוב שהיצירה הארגונית הפוליטית של נועם וחבריו יצרו נכס צאן ברזל לשמאל הישראלי, ובמיוחד למאבקנו המרכזי לאחווה יהודית ערבית. אתגר מרכזי של השמאל היה להשיב לטענה של הממסד הציוני שאין ולא יכולה להיות אחווה אותנטית בין יהודים וערבים. אין דבר כזה, הסבירו לנו אשליות. נכון שמשימה זו בתנאים של איבה ושנאה לאומית אינו מן הדברים הפשוטים, אבל נועם וחבריו פרסו את הדרך לגילויים של אומץ ותעוזה בבניית הדרך של אחדות יהודית-ערבית בת קיימה. בנוסף, בשמאל חיפשו את הצורות המתאימות לפעילות. מעבר לתוכן הפוליטי הספציפית של כל ארגון וארגון, קיימת סוגיה מלחיצה, מהן הצורות והדרכים שבהם פעילים צריכים להתארגן, לפעול בתנאים של מדינת ישראל. כך יצא שצורות הפעילות והמבנה של התנועות השונות כן אפשרו מידת התחברות רצינית ונעלה של חברות שהתפתחה בין נשים וגברים, צעירים וותיקים, בין יהודים ישראלים ובין ערבים פלסטינים. נכון שההיסטוריה לא תמיד האירה לנו פנים, אבל מי שיתעמק בנושא מורכב זה יצטרך להודות שהוקם מסד של הבנה, הערכה וכבוד
בין פעילים ברמה פוליטית ואישית כאחד, ולכך אין ספק שלנועם הייתה תרומה משמעותית. תודה. לחלק הבא, אנחנו נרצה לקרוא לפנליסטים שלנו, איבון דויץ', ג'וואד בולוס, אריה דיין ומיכאל ורשבסקי מקדו. בעצם אנחנו היום נתמקד בסיפור של הפעילות של שנות ה-70 וה-80, תוך התמקדות בארבע תנועות או קבוצות מרכזיות. כמובן קמפוס, ההיווצרות שלה, הוועד הסולידריות עם בירזט, מדברים על היחסים בין השמאל, זאת אומרת אריה ידבר על היחסים בין השמאל העצמאי לבין הזירה הפרלמנטרית, אז אפשר להגיד שזה לא תנועה או קבוצה אלא זווית, מחשבה. ואיבון תדבר איתנו על המעבר משמאל אקטיביסטי, פמיניסטי, לתנועת נשים רחבה סביב האינתיפאדה הראשונה. אני אספר שיש גם סרט שבדיוק יצא בימים אלה שעוסק בתנועת הנשים באינתיפאדה, של Just Vision, הוא מומלץ מאוד. ערב טוב. מאחר בנועה כבר הזהיר אותי שאין לי יותר מרבע שעה, אז ניגש ישר לעניין. התקופה שאנחנו מדברים עליה, שנות ה-70 ושנות ה-80, למעשה לא בדיוק חופפת או לא לגמרי חופפת תקופה שקשורה לנושא שאני הולך לדבר עליו, או אם להגיד את זה במילים יותר פשוטות, ביחסים בין השמאל העצמאי, כפי שאנחנו מגדירים אותו, השמאל החוץ פרלמנטרי, לבין המערכת הפוליטית הפרלמנטרית, היו בשנות ה-70 וה-80 לדעתי שתי תקופות שונות לחלוטין, שנקודת המפנה ביניהם, שמבחינה ביניהם, היא מלחמת לבנון הראשונה. אז את הסקירה אני אתחיל, מאחר ואנחנו מדברים, רוצים לתחם את הדיון לכל התקופה הזאת, מאמצע שנות ה-70 עד לסוף שנות ה-80, אז אני אגיד ששתי התקופות, תקופות המשנה, שאליהן אני יכול לחלק את התקופה הארוכה הזאת, לא נבדלות ביניהם, לא כל כך, לא בפעילות של השמאל העצמאי, וגם לא בהרכב של המערכת הפוליטית הפרלמנטרית. מה שמשתנה בצורה בולטת זה המצב המדיני בארץ ובאזור אחרי מלחמת לבנון הראשונה, וזה מה שמביא לשינוי שאני אעמוד עליו בהמשך הדברים, ביחסים בין השמאל העצמאי לשמאל הפרלמנטרי, אז, או למערכת הפרלמנטרית באופן כללי. בשנות ה-70, התקופה הראשונה, התקופה שקודמת למלחמת לבנון, למעשה, אם אנחנו מנסים לבדוק מה היו יחסי הגומלין בין השמאל העצמאי, נקרא לצורך העניין קמפוס, או הוועד שקדם להוועד נגד המלחמה בלבנון, הוועד לסולידריות עם בירזט, לבין הגופים האלה, לבין השמאל, לבין המערכת הפוליטית הפרלמנטרית, הייתי אומר שכמעט ולא היו יחסים. כל אחד משתי המערכות האלה פעלה במישור אחר, ונקודות ההשקה ביניהם היו מועטות מאוד. ובשביל להסביר למה זה היה ככה, אני חושב שצריך טיפ-טיפה לבדוק, להזכיר למבוגרים שבינינו, ואולי הפחות מבוגרים מבינינו, בכלל לא ידעו את זה אף פעם, מה היה בכנסת בשנות ה-70 ובתחילת שנות ה-80. הכנסת שנבחרה בשנת 73, היו בה ארבעה חברי כנסת מהמפלגה הקומוניסטית, זאת הייתה הפעם האחרונה שהמפלגה הקומוניסטית התמודדה בבחירות תחת השם רקח, היה חבר כנסת אחד מטעם השמאל הציוני, מוקד, חבר הכנסת מאיר פעיל, והיו שלושה חברי כנסת שנבחרו מטעם
רשימה שבראשה עמדה שולמית אלוני, וזה פחות או יותר כל מה שהיה. כל מה שהיה משמאל לקונצנזוס הלאומי. עכשיו, בתקופה הזאת שאנחנו מדברים עליה, מתחילת שנות ה-70 ועד אמצע, ועד תחילת שנות ה-80, מתרחש המהפך הפוליטי הגדול במדינת ישראל. המהפך הפוליטי הגדול הזה במדינת ישראל, עליית הליכוד לשלטון, בעצם לא משנה שום דבר במערך הפרלמנטרי מנקודת הראות הזאת. משום שבקדנציה הראשונה של בגין, מפלגת עבודה ומפ"ם, שהיא חלק מהמערך עם מפלגת עבודה, הם ממשיכים לתפקד כחלק מהקונצנזוס הלאומי, כדבר שמנותק לחלוטין מהשמאל העצמאי שאנחנו מדברים עליו. השינוי מתרחש במלחמת לבנון. ולדעתי השינוי הזה ניתן לתמצת אותו, או להמחיש אותו, במשפט אחד שאמר אותו יאסר ערפאת, כשזמן קצר אחרי שיצא מביירות והגיע לתוניס. ברעיון שנתן, אני לא יכול, לא זוכר למרבה הצער בדיוק למי הוא נתן את הרעיון הזה, הוא אמר שהעמים הערביים, מדינות ערב, העמים הערביים צריכים לתת את הדעת לעובדה שהעיר היחידה במזרח התיכון שבה היו הפגנות נגד הפלישה הישראלית ללבנון ונגד הטבח בסברה ושתילה הייתה תל אביב. עכשיו, כשיאסר ערפאת אומר את המשפט הזה, הוא בעצם, גם הוא בעצם לא מתכוון למה שאנחנו קוראים לו השמאל העצמאי, אלא הוא מתכוון הרבה יותר לשלום עכשיו. ופה אני רוצה להגיע לנקודה שמשתנה אחרי מלחמת לבנון. אחרי מלחמת לבנון מתחילה תקופה חדשה, שהיא התקופה הראשונה והיחידה בהיסטוריה של השמאל העצמאי, שבה השמאל העצמאי הזה שאנחנו מדברים עליו, משפיע השפעה ממשית, גם אם לא דרמטית, גם אם לא מאוד מאוד חזקה, משפיע השפעה ממשית על הנעשה במדינה, על התהליכים הפוליטיים המרכזיים במדינה. והתהליכים הפוליטיים שנפתחים עם מלחמת לבנון ונמשכים עד לחתימה על הסכם אוסלו, בעצם מתנגזים לתוך תביעה פוליטית אחת שמועלית על ידי השמאל העצמאי, החוץ פרלמנטרי, ולאט לאט, ותביעה שמועלית על ידי השמאל העצמאי, שמופנית לעבר מרכז המערכת הפוליטית, ולאט לאט גם חודרת אליה. והכוונה היא לקריאה המאוד מאוד פשוטה, להכיר באש"ף כנציג של העם הערבי הפלסטיני, ולנהל איתו מסע ומתן. זאת התביעה שהשמאל העצמאי מעלה בשנות ה-80, והוא מפנה אותה לעבר המרכז הפוליטי, והוא גם מצליח. וזאת ההצלחה היחידה בכל תולדות המדינה שניתן לייחס, שלדעתי ניתן לייחס לשמאל הזה. שהוא הצליח בשנות ה-80 לאט לאט להחדיר לתודעה הציבורית במדינת ישראל, ואל מרכז המפה הפוליטית, זאת אומרת אל מפלגת העבודה, את הצורך להכיר באש"ף כנציגו של העם הערבי הפלסטיני ולנהל איתו מסע ומתן. בסוף הדברים אני אגיד כאן במה הוא לא הצליח באותו הקשר. עכשיו, התקופה הזאת שבה בעצם המערכת הפוליטית הפרלמנטרית, יחסי הכוחות בתוך הכנסת משתנים רק במעט לעומת מה שתיארתי בשנות ה-70, בכל זאת נפתח עידן חדש שבו השמאל העצמאי מתחיל
משפיע השפעה של ממש. השינוי, בכל זאת יש איזשהו שינוי במערכת הפרלמנטרית בשנים האלה, והוא נובע מהעובדה שאחרי הבחירות ב-1984, מפלגת עבודה מחליטה להיכנס לממשלת אחדות לאומית עם הליכוד, מה שמביא להתפרקות המערך, לפרישת מפם מהמערך וחזרתה להיות מפלגה עצמאית, ומה שלא לא פחות חשוב, גם לפרישה של יוסי שריד ממפלגת עבודה והצטרפותו לרץ ולימים למרץ. יוסי שריד, האויב הגדול ביותר של יש גבול, האדם שאחד היריבים הפוליטיים הגדולים ביותר של במובן מסוים של השמאל העצמאי, כי גם לא לקח כמה שנים טובות עד שהוא אימץ את הקריאה למסע ומתן עם אשף, בכל זאת מסמל את תחילת ההתפוררות של ההתנגדות הקונצנזואלית לניהול מסע ומתן עם אשף. ובשנות ה-80 יש לנו מצב חדש שבו השמאל העצמאי פועל בעיקר לעבר הכיוון הזה. רובן קמינר כמובן זוכר יותר טוב ממני את הנסיעה לרומניה ואת כל מה שבא אחריה, את העמדה לדין של ארבעה מפעילי השמאל שנסעו לרומניה להיפגש עם אנשי אשף. הנסיעה לרומניה הייתה ב-1986, נכון? כן, אני ב-1986, כשהתביעה לנהל מסע ומתן עם אשף גוברת, עוצמת התביעה גוברת, ודחיפות המפגשים בין ישראלים לבין אנשי אשף במקומות שונים בעולם גם היא גוברת, נחקק החוק לאיסור המפגשים עם אשף. חוק שנחקק ביוזמה ממשלתית של הממשלה ששמעון פרס עומד בראשה בשנת 86. זאת כמובן התגובה של הממסד להתגברות המגעים עם אשף. בעקבות חקיקת החוק מתארגנת קבוצה של כ-20 איש שנוסעת לרומניה למפגש רשמי וגלוי עם אנשי אשף. כשהם חוזרים מרומניה, נגד ארבעה מהם, רובן קמינר, יעל לוטן, לטיף דורי ואליעזר פיילר, מוגש כתב אישום. בסוף יצאתם בזול, בסוף קיבלתם קנס של 1,000 שקל או משהו, נכון? כן. אבל זה היה סיפור שנמשך הרבה זמן, כן. אז העוצמה שבה עולה התביעה הזאת, והתגובה של הממסד לתגובה הזאת, לתביעה הזאת, הם שמסמלים, הם שמאפיינים את כל התקופה הזאת, שהיא, כפי שאמרתי, התקופה העיקרית שבה השמאל העצמאי משפיע על המערכת הפוליטית. עכשיו, אני הזכרתי קודם, כבדרך אגב, את שלום עכשיו. היחסי הגומלין בין השמאל העצמאי לבין המערכת הפוליטית משתקפים גם ביחסי הגומלין שבין השמאל העצמאי שאנחנו מדברים עליו לבין שלום עכשיו. כי שלום עכשיו תמיד היה הגוף שאותו השמאל הרדיקלי יותר רצה לשכנע לשנות את עמדותיו. ובואו נזכור שאחד ההישגים הגדולים ביותר של השמאל העצמאי זה ההפגנה הראשונה בכיכר מלכי ישראל נגד המלחמה בלבנון. 20,000 איש באים להפגנה הזאת, זה הישג אדיר, הישג אדיר, אבל ההישג הלא פחות גדול של ההפגנה הזאת זה שההפגנה הזאת מאלצת את שלום עכשיו לקיים כעבור שבוע הפגנה באותו מקום שאליה מגיעים כבר קרוב ל-100,000 איש. אז כל המערכת הזאת בעצם, שלום עכשיו מקבלת באופן רשמי את התביעה, את מכירה רשמית באשף ומקבלת את התביעה לנהל למסע ומתן איתו רק ב-1988, לא לפני זה, רק שבוע אחרי שהממשל האמריקאי מקבל את העמדה הזאת, אז גם שלום עכשיו מקבל אותה, ומשם זה ממשיך לזלוג לתוך המערכת הפוליטית. אנשים כמו יאיר צבן ממפם נוסעים לפגוש אנשי אשף, אנשים במפלגת עבודה כמו יעל דיין או אברום בורג או יוסי ביילין, אנשים
אין כמעט, יש מעט מאוד ביניהם לבין השמאל, השמאל שאנחנו קוראים לו שמאל עצמאי, מקבלים גם את העמדה הזאת, וכל זה מוביל בצורה איטית והדרגתית, אבל בקו ישיר אל הסכמי אוסלו. עכשיו, לכן היום כמובן אנחנו יודעים שהסכמי אוסלו לא היו הצלחה גדולה, אבל התרומה הגדולה של השמאל העצמאי היא בכל זאת לשינוי העמדה הישראלית שסרבה להכיר בקיומו של עם פלסטיני, בעצם סרבה להכיר בנציגות הפוליטית שלו. והכישלון הגדול של השמאל העצמאי, אבל זה אולי נושא שאני מציע שנדון עליו בכנס הנוסף בשנה הבאה, הכישלון הגדול של השמאל הזה הוא שכשנחתם הסכם אוסלו, כשמושגת הכרה הדדית בין ישראל לאש"ף, פתאום כולם נעלמים. והשאלה למה כולם נעלמים, באמת זה שאלה לדיון אחר. היה מעניין נורא, והמון דברים שאני לא יודעת. וואו. נכון, אני פה אתכם, אני דור צעיר, אתם יודעים שכבר במקומות אחרים אני כבר דור מבוגר. אבל, אבל באמת, דברים חשובים, חשוב לדעת. אפילו מה שאתה אומר לחוק והבקלש של החוק, אפרופו חוק הנכבה, נגיד בתקופתנו, שזה באמת דברים מעניינים וחשובים. אנחנו נמשיך ונשמע עכשיו את איבון. איבון היא פעילת שלום פמיניסטית, אבל היא מספרת על עצמה שבקמפוס, שהיא התנועה שאיתה אנחנו מתחילים את הפעילות שאנחנו מדברים, היא אומרת שהיא התבוננה וקשיבה ולמדה, והפכה להיות ממש מארגנת מרכזית בוועד לסולידריות עם אוניברסיטת ביר-זית ובוועד נגד המלחמה בלבנון. ואחר כך בין המארגנות של נשים בשחור, של נשים ושלום, של הקואליציה של נשים נגד הכיבוש. והיום היא פעילה, זאת אומרת, המשיכה את המעגל והמשיכה להיות פעילה גם בקואליציית נשים לשלום וגם בפסיכואקטיב, שזה ארגון של אנשי ונשות בריאות נפש לזכויות אדם ונגד הכיבוש. אז אני חושבת שעם כל המגוון הזה, לנו בטח הרבה ללמוד. תודה, איבון. תודה רבה. קודם כל, תודה שהזמנתם אותי לדבר. וזה באמת מרגש אותי להיות בפורום הזה ולדבר בפורום הזה, שהוא סוג של בית פוליטי בשבילי. מה זה בית פוליטי? זה אולי גם כן אפשר להכניס לאחד הכנסים הבאים, לאחד מימי העיון הבאים. לתיקון רק מה שאמרתי, אני באמת התחלתי להיות אקטיבית יותר ולא רק מתבוננת ומקשיבה בוועד סולידריות עם ביר-זית ובוועד נגד המלחמה בלבנון, אבל אני באמת חושבת שאיזשהו אונרשיפ על פעילות ו תחושה שאני בין הפעילות המרכזיות, זה היה דווקא בתנועת השלום של הנשים או בתנועת המחאה והשלום של הנשים. אז יש איזושהי התפתחות בנושא הזה, בביוגרפיה הפוליטית שלי. אז אני מתחילה עכשיו עם האינטיפאדה. האינטיפאדה הראשונה, דצמבר 87, מוציאה אלפי נשים לרחובות. התגובות הראשונות של, זו לא פעם ראשונה שנשים יוצאות לרחוב כקבוצות של נשים. התקדים הראשוני שנשים, כנשים יוצאות לפעול בנושאים של מלחמה, שלום, מיליטריזם, זה במלחמת לבנון הראשונה, שקבוצה של נשים בתל אביב יצאה בלבן, נשים נגד המלחמה בלבנון. וכשאני מדברת על נשים בשחור, אני תמיד מזכירה את הנשים הראשונות, כי אני חושבת שאנחנו סוללות את הדרך אחת לשנייה, ואחד החטאים שלנו, אולי זו מילה קשה, זה שאנחנו בדרך כלל לא זוכרות את ההיסטוריה, והרבה פעמים ממציאות את הגלגל מחדש, ואולי אפשר להגיד את זה גם בזכר ולא רק בנקבה, את העובדה הזאת.
בירושלים הפעילות של די לכיבוש, בערך 7-10 נשים יוצאות בשחור ומוחות נגד הכיבוש, מייסדות נשים בשחור, ביניהם דפנה קמינר שיושבת בחדר הזה, ועוד נשים כמו ג'ודי בלנק, אגר לובלב, ראיה רותם, רוטל רז, חגית סגל, רות כהן, ויכול להיות שיש גם נשים ששכחתי, אישה בשם מימי שאני רק מכירה את השם הפרטי שלה, ואולי היו עוד נשים, דפנה את אולי זוכרת, הן יוצאות בשחור למחות. בתל אביב במקביל יוצאות נשים להראות תמונות ברחוב מהאינטיפאדה, ובתוך 3 חודשים 11 משמרות של נשים בשחור ברחבי הארץ. במרץ 88 יש 11 משמרות. בשנה הראשונה של האינטיפאדה, השמאל העצמאי, כמו שאתם קוראים לו, אני מלמד את עצמי לקרוא לנו עצמאי ולא רדיקלי, הנשים מהשמאל העצמאי מקימות לפחות 3 התארגנויות חדשות, שבעצם מהווים את הכלים הפוליטיים או את המסגרות הפוליטיות אליהן מצטרפות הרבה מאוד נשים, מאות נשים, אלפי נשים שמעולם לא היו פעילות בעבר. אנשים כנראה רואות בטלוויזיה או קוראות בעיתונים שהבני זוג שלהם או הילדים שלהם, אולי האבות שלהם, מדכאים התקוממות עממית, שבה חלק מרכזי של ההתקוממות הזאת זה של נשים והילדים ברחובות. והן עוברות איזשהו משבר ערכים, כי לא בשביל זה הן שולחות את הילדים שלהם לצבא, אלה נשים שחלקן מלמדות את הילדים שלהם ללכת לצבא לא בתור איזשהו צורך הכרחי, או בתור איזשהו משהו בלתי נסבל אבל מוכרחים, אלא חלקן מלמדות את הילדים שלהם שזה ערך ללכת לצבא. הן עוברות משבר והן מצטרפות לנשים בשחור. בינואר 91 יש 30 משמרות של נשים בשחור ברחבי הארץ, של נשים יהודיות ובחלקים מסוימים גם נשים פלסטיניות מישראל, שמוחות על הכיבוש. כל משמרת היא עצמאית מבחינה פוליטית, היא יכולה להחליט בתוך המשמרת מהן העמדות הפוליטיות שבנוסף לדי לכיבוש. איפה שיש משמרות בנות 10-15 נשים, יש הרבה משמרות שמדברות גם על מסע ומתן עם אש"ף, תל אביב למשל, ושתי מדינות, היום אולי לא נעים להגיד שתי מדינות בכל רם, אבל שתי מדינות הייתה הפוליטיקה המרכזית של השמאל העצמאי, גם אלה שחשבו במדינה אחת הסכימו לפעול בשם שתי מדינות, מקדו יושב לידי, אני לא יכולה לא להזכיר את זה. ובירושלים שבה היינו בין 90 ל-100 נשים כל שבוע, הדבר היחיד שהסכמנו עליו זה על די לכיבוש. אני נוהגת להגיד, כי היה צריך להכיל אנטי ציוניות, לא ציוניות וציוניות, באותה מסגרת, באותה קבוצה פוליטית. בירושלים היה מאבק די רציני, כי נשים, בגלל שהם עברו משבר מאוד גדול רגשי, הנשים שמצטרפות, הן רצו לעמוד עם דגל, כי זה לא ייתכן שהימין ייקח להם את הדגל. לא עמדנו עם דגל, היה שם מאבק די גדול, אנחנו כמובן לא הסכמנו לעמוד עם דגל. אז זה הנשים בשחור. במקביל הוקמו, בירושלים הוקמה שני, נשים נגד הכיבוש, שהייתה קבוצה, דפנה תתקני אותי, את היית פעילה שם, הייתה קבוצה של נשים מהשמאל העצמאי ונשים פמיניסטיות, חלקם אקטיביסטיות פמיניסטיות שמלואם לא עסקו בכיבוש. הקבוצה הזאת עסקה בחינוך פוליטי, עסקה במחאה, אני זוכרת קמפיין בנושא של חינוך, זה אחד הדברים, כלומר יש עוד דברים. אני חושבת שזו הקבוצה היחידה
שהעבודה של תיאום או איזשהו סוג של שותפות, שותפות זו מילה קצת טעונה מדי, עם נשים פלסטיניות, צמחה מתוך, מלמטה, מהגרסרוץ, מהקבוצה עצמה ולא באה מבחוץ. הוזמנו נשים פלסטיניות לחוגי בית, לערבים ציבוריים. זו הייתה הפעילות המאוד מרכזית של שני, פלוס השתתפות בקבוצות אחרות ובקואליציה שעוד מעט אני אדבר עליה. קבוצה נוספת זה נשים למען אסירות פוליטיות, שמוקמת דרך אגב, אני למדתי את זה עכשיו שקצת נברתי בניירת, מוקמת בגלל מפגש של שני בתל אביב עם נשים, תוך כדי דיבור ועל המצב הפוליטי, ונשים למען אסירות פוליטיות מוקמת, שנשים מאמצות, כל אישה מאמצת אישה אסירה פוליטית, דואגת לצרכים שלה, באה לבקר, מביאה לדברים שהיא צריכה, דואגת לעורכי דין, וגם קמפיינים ציבוריים נגד המעצרים, אם הם מעצרים מנהליים בגלל פעילות פוליטית או לא, או אם זה מעצרים בגלל שהקימו איזה גן ילדים. כלומר, כל פעילות הייתה עילה למעצר, לא רק פעילות פוליטית. יש שאלה גדולה אם הצלחנו ליצור בעצם פוליטיקה פמיניסטית. הרבה מאוד מהפליירים שלנו הם נגיד נשים נגד כיבוש, נשים אומרות לא לכיבוש, או הוספנו לפוליטיקה, במידה רבה הוספנו לפוליטיקה מרכזית של השמאל העצמאי את המילה נשים. אני חושבת שהאתגר הוא ליצור פוליטיקה פמיניסטית שהיא נגד כיבוש, נגד מלחמה ולמען שלום. במידה מסוימת היו לנו גם את החלקים האלה, אבל אני רוצה להקריא לכם מברק. בהזדמנות הזאת סמדר אמרה שגם נספר מה היה, ולקבוצה של הצעירות והצעירים בחדר הזה, היום אנחנו מתכתבים בפייסבוק ובוואטסאפ ובכל מיני דברים גם שאני לא מבינה בהם, הרשת הקשר הייתה טלפונים, צלצלנו, הייתה רשת, פירמידה כזאת, שאישה שמפעילה רשת, קיבלנו הרבה מאוד תמיכה מחוץ לארץ, מאקטיביסטיות בחוץ לארץ, שלחו לנו גלויות, שלחו לנו, יש לי מכתבים בבית, ושלחו לנו גלויות של תמיכה, שלחו לנו מברקים, גרייס פרי למשל חתומה על אחד המברקים, אבל גם נשים בשחור שלחו מברקים. אז אני רוצה לספר לכם איזושהי דוגמה מאוד קונקרטית של פוליטיקה פמיניסטית. מברק של נשים בשחור חיפה, תל אביב וחדרה לשר הביטחון רבין מ-89 בנושא של נשים עצירות פוליטיות. אנו קוראות לך להורות מיד על הספקה שוטפת של תחבושות היגייניות לעצורות פוליטיות מהשטחים הכבושים, וכן להסביר לציבור מדוע נמנעים מן העצירות תנאי מעצר אנושיים, תנאים היגייניים בסיסיים וטיפול רפואי הולם. זה אחד המברקים. זה יראה לכם מוזר, אבל אני מביאה את זה ככה כאן קצת בתור דוגמה קיצונית, אני לא חושבת שבזה מסתכם הנושא של פוליטיקה פמיניסטית, אבל התעוזה הזאת לדבר באמת על צרכים של נשים, אם כעצירות או אם כמנהלות של ארגונים. הפמיניסטיות שבקרבנו מבינות שיש פה התעוררות חסרת תקדים של נשים, ומחליטות שאנחנו חייבות להקים קואליציה, ובשנה הראשונה, בסוף השנה הראשונה של האינתיפאדה, יש ארגון של כנס על עמדות פמיניסטיות על הכיבוש. וזו פעם ראשונה שמאות נשים באות לירושלים ומפגינות בנשים בשחור, והנושא, וזה הפך להיות איזושהי מסורת, שכל דצמבר היה כנס והייתה הפגנה גדולה של נשים בשחור. שותפות עם נשים פלסטיניות.
בזכות מעורבות של נשים מחוץ לארץ, כמו נשים איטלקיות ונשים משוודיה, הייתה פעולה מתואמת עם נשים פלסטיניות. הייתה הרבה מאוד עבודה מתואמת עם נשים פלסטיניות. נשים ושלום, הקואליציה הראשונה, הארצית הראשונה, הייתה ביחסים פוליטיים מאוד טובים עם הנשים הפלסטיניות. ובכל זאת זה הגיע מבחוץ. ב-1990, 5,000 נשים, העבודה המתואמת הייתה עם החזית, הנשים מהחזית הדמוקרטית, הנשים מפתח והנשים הקומוניסטיות. הנשים מהחזית העממית התנגדו לעבודה המשותפת הזאת. אני חושבת שהחיבור לנשים הפלסטיניות היה אחד המנועים של האנרגיה, שנתנה אנרגיה לנשים היהודיות לקיים, להתרחב ולעבוד נגד הכיבוש. מצד שני, הנשים הפלסטיניות עצמן יצאו, אני חושבת, מאוד מרוששות אנרגטית בעקבות אוסלו, מהעבודה הפוליטית שלהם, ששמה במרכז את השינוי עמדות בחברה הישראלית. שזו שאלה מאוד גדולה, מה קורה בנושא, באיזשהו סוג של עבודה מתואמת. לא הצלחנו, אני חושבת שיש שאלה מאוד גדולה, יש לי עוד הרבה מאוד דברים כמובן להגיד, ואין לנו את הזמן. לא הצלחנו, אני חושבת, ליצור באמת פוליטיקה פמיניסטית שגם מדברת על התנגדות למלחמות באופן עקרוני. הייתה התנגדות לדבר נגד המלחמה, מלחמת המפרץ, לחלק מהאנשים, למשל. היו חילוקי דעות בנושא הזה. מה שעוד חשוב מאוד לציין, שהייתה חלוקת תפקידים מאוד ברורה בין נשים בשחור, ששם ניסינו להכיל כמה שיותר נשים וללכת על המינימום, על המינימום של ההסכמה בינינו. לעומת זאת, בנשים ושלום, שם ביטאנו את העמדות הפוליטיות שלנו, שגם היו שתי מדינות, מסע ומתן עם אש"ף. בכנסים דיברנו גם, היה ניסיון גם לקרוא לחיילים לסרב לשרת בצבא. זו הייתה יוזמה של הגר, והיה ניסיון, הייתה המון עבודה ודיונים בנושא הזה. אני חושבת שבסוף לא יצאנו עם הקריאה באופן פומבי. אני כבר מסיימת. אני חושבת שהשילוב הזה של קבוצות שהן אוטונומיות ושהן הולכות על המינימום, הסכמה המינימלית, ולעומת זאת קבוצה שנייה שעושה את הפוליטיזציה של הנשים, אני חושבת שזה היה מנגנון, אם אתם רוצים, או דרך פוליטית מאוד חשובה, כי כן הצלחנו להכיל הרבה מאוד סוגים של עמדות פוליטיות. ב-89 קמה רשת נשים למען שלום, ובעצם אני חושבת שהנשים מהשמאל הציוני או נשים ליברליות די השתלטו ולקחו את המרכזיות במשך השנים בתוך התנועה הזאת. ולי מאוד כואב לראות שהיום נשים בשחור, לא דיברתי על זה שנשים בשחור היא תנועה בינלאומית, שיש כל שנתיים, יש, אני כבר מסיימת, כל שנתיים יש כנס בינלאומי בארצות שונות. הכנס הבא יהיה בדרום אפריקה, אז זו תנועה בינלאומית, אני נוהגת לקרוא לזה כי מציון תצא תורה. היום אנחנו רואות מלא נשים, זה המשפט, שני משפטים האחרונים שאני אגיד, היום אנחנו רואות מלא נשים הולכות לנשים עושות שלום, ונשים בשחור, ביניהן המייסדות, זה 4 קבוצות קטנות שממשיכות לעמוד נגד הכיבוש. האמת היא שאני חושבת שכולנו צריכות להצטרף לנשים בשחור, הגיע הזמן, כי עדיין יש כיבוש. נשים בשחור לא מוזכרות על ידי נשים עושות שלום, כי זה שמאל מדי, אבל אני כן חשוב לי לציין, וזה המשפט האחרון, שכשזוכת פרס נובל לשלום מליבריה הגיעה בהזמנתה של נשים עושות שלום לארץ, לימה בוי, בריאיון לארץ היא אמרה
שההשראה של, של אנשים בליבריה להתארגן לפעילות למען שלום בארץ שלהם הייתה נשים בשחור בישראל. אז, וזו תנועה בינלאומית של נשים שהן נגד מיליטריזם, נגד מלחמה, נגד הכיבוש, נגד אלימות של פונדמנטליזם ונגד אלימות נגד נשים. בכל מקום יש פעילות במקום שלהם, בנושאים שלהם, וגם פעילות סולידריות עם מקומות אחרים. תודה רבה. והדברים, אני חושבת, היו מאוד מאוד מעניינים. אני חושבת שהרבה מהדוגמאות שנתת היו דוגמאות שבאמת חשוב לדבר עליהן היסטורית, כי אנחנו באמת עושות פעילות בנושאים האלה הלאה, ולא מכירות ולא יודעות, והרבה מהרעיונות שהזכרת הם רעיונות שאני מבטיחה לך שאני ואחרות ואחרים פה בקהל שראיתי את מבטיהן, הולכות לחפור עליהם ולחפש, כי באמת דברים חשובים. הדבר השני שהיה חשוב, לדעתי מאוד, בדברים שלך, בעיניי, היה שפתחת את הדיבור על המבנה. זאת אומרת, אם אנחנו אומרים שמאל עצמאי, בעצם הדברים של איבון שוב ושוב התייחסו לשאלה של המבנה של התנועות האלה. התנועה הכללית יותר הרחבה, לעומר התנועה שעושה פוליטיזציה, ובאמת, כשמדברים על שמאל עצמאי, אז השאלה הזאת, אני חושבת, צריכה להיחשב יותר ברצינות. הלאה גם. עכשיו אנחנו נשמע את מיכאל ורשבסקי מקדו, שהוזמן כאן בעיקר לדבר על זה שהוא מראשוני הוועד לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט, אבל הוא ביקש גם שנציג אותו בהקשר ספציפי לנועם ובכלל. אז אני אגיד שהוא אומר שהוא פעיל נגד הכיבוש מאז 68, שזה מאוד מרשים, והרבה בעקבות רובן קמינר ובהשראתו, ושהיה אחראי לצד נועם ועם נועם במשך שנים על הניווט של ההפגנות בשטחים ומציאת הדרכים העוקפות לצבא ולחסימות. אז חשבתי שזה מאוד מרגש, ההצגה הזאת, דווקא בהקשר הזה. הוא בחר להציג את עצמו בהקשר לנועם ולא בהקשר למצפן. אז מיכאל, תודה, תתחיל. תודה נועם. הערב אמנם מוקדש לנועם, אבל את דבריי הייתי רוצה להקדיש שיבדלו לחיים ארוכים לרובן ודפנה. הם פתחו לי שתי דלתות אחרי שעזבתי את הישיבה ובאתי לאוניברסיטה העברית. אחד, הבית שלהם ברחוב בורוכוב בקריית היובל, ושניים, את הדלת למעורבות פוליטית. ומעט יודעים, או אתם לא יודעים, עד כמה רובן ודפנה הם בתוכי, יותר מנועם אפילו, עניין של גיל. נועה, הזכרת את המושג של המסירה, ואנחנו ממש לא טובים במסירה. אני מדבר על הדור שלנו. אנחנו, אולי כי היינו פתוחים שהמהפכה מחר, ואז אין זמן לבזבז על מסירה. הם יקבלו כבר את התוצאות, הילדים שלנו יקבלו את הפירות. גם פה רובן יוצא מן הכלל, הוא בנה את הארכיון. ואני חושב שזו יוזמה לא רק ברוכה, זו יוזמה חיונית בשביל להעביר הלאה את הניסיון המצטבר של, לא רק שלנו, האבות הפוליטיים שלנו, הסבים וסבתות הפוליטיות שלנו, היו טובים מאוד במסירה. הם עשו רק את זה. אבל אנחנו ממש נכשלנו, וכדאי לחשום את זה בפנינו כדרוש תיקון ותיקון עמוק. סמדר ביקשה שאני אדבר על הוועד לסולידריות, וכאמור גם אני אחלק את זה לשניים, חלק היסטורי וחלק על המודוס אופרנדי, איך זה עבד ולמה זה עבד.
כיוון שאין לי זמן, לא, אני אקרא מהר מאוד מתוך חוברת שהוצאנו, במקרה זה מצפן, שנה וחודשיים לאחר הקמת הוועד. ואני מצטט, הקמת הוועד הישראלי לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט, היוותה ציון דרך בתולדות תנועת השלום בישראל. לראשונה מתארגן גוף שרושם על דגלו את הסולידריות הבלתי מותנית עם מאבק השחרור של האוכלוסייה הפלסטינית הכבושה. הוא מנקד מסביבו את כל הכוחות הפוליטיים אשר שותפים למטרה זו. לצד שלום עכשיו ובעקבות מגבלותיה הפוליטיות של תנועה זו, עלה בידי הוועד לעשות חריץ עמוק בתודעת תנועת השלום הישראלית ובדעת הקהל בארץ. גולת הכותרת של הוועד לסולידריות עם אוניברסיטת בירזט הייתה יכולתו להביע מיד עם פרוץ מלחמת לבנון, למעשה יום לפני חציית הגבול על ידי הצבא הישראלי, התנגדות חד משמעית למזימות הממשלה ולגייס רבבות מאחורי הדרישה לנסיגה מיידית מלבנון. אני כן חושב שהוועד לסולידריות עם בירזט ששינה שם כל הזמן, וגם כן זה אחד הדברים שכדאי ללמוד, היינו הוועד לסולידריות עם בירזט כשניסו להכתיב תעודת זהות ישראלית לתושבי רמת הגולן הסורית, היינו הוועד לסולידריות עם תושבי רמת הגולן, כשפרצה המלחמה בלבנון היינו הוועד נגד המלחמה בלבנון, אחר כך זה היה די לכיבוש, זה תמיד, אבל זה אותם האנשים או לפחות אותה מסגרת. הוועד לסולידריות עם בטא, נכון, ויש עוד ועוד. זה היה קצת שונה. הלו, איך קם הוועד לסולידריות? מתחילת 80-81 התהדקו הקשרים עם סגל אוניברסיטת בירזט. עם סגל אוניברסיטת בירזט, ג'ודי בלנק, למשל, מילא תפקיד מאוד חשוב בקשר האישי והפוליטי עם בין השאר עם חנן ורבים אחרים, והתרבו ביקורי הסולידריות והפגנות בקמפוס או ליד הקמפוס של בירזט, הקמפוס הישן והיפה. בקף ח', זה הקפה? תודה, כן, בשמחה, כן. תודה. בקף ח' לנובמבר, פה אני ממשיך לקרוא לזה קף ח' לנובמבר, כי זה היה יום לפני קף ט' לנובמבר. בקף ח' לנובמבר 1981, פוזרה הפגנה בכיכר המנרה. הפגנה של מה שיהיה הוועד לסולידריות עם בירזט, עם כ-50 עצורים ועצורות. אבל מה שהיה חשוב ומעניין, זה שאלה שנעצרו, זה לא היה נועם, או ילי עמית, או מיקדו, נעצרו כל מיני דוקטורים, כל מיני אנשים שלא היו ה-usual suspects. אנשים שהצטרפו אלינו בגלל שזה היה אוניברסיטה, ובגלל ההשפעה של כמה אנשים ספציפיים, בין השאר דני עמית, ג'ודי בלנק, להביא למפגשים האלה, ובסופו של דבר גם להפגנה בכיכר המנרה, אנשים שחרגו מעבר לשמאל הרדיקלי, לשמאל נגד הכיבוש הישן, מהמפלגה הקומוניסטית, שיח אז או כפר שסי, אני לא זוכר, ומצפן בעיקר. כך קם הוועד לסולידריות. בעצם הוא קם בעקבות מעצרם והמאוד מאוד מתועד, ורובן באחיון שלו מתאר את ההד הציבורי העצום שהיה במשך כמה חודשים, היינו בכותרות, ובעיקר היינו בכותרות בזכות זה שבגלל שזה עניין אוניברסיטאי, הבאנו לשם דמויות שלא היו שייכות לשמאל הרדיקלי שהיה מתגייס קודם לכן.
האמת שהייתה פרה-היסטוריה קטנה לבד לסולידריות עם ברזט, זה הבד לסולידריות עם חברון. בד לסולידריות שהתחיל כמה חודשים קודם, בעקבות פרובוקציות של לוינגר והכנופיות שלו, קם ועד. אבל האמת שזה ועד חברון היה מין מקפצה לבד לסולידריות עם ברזט. מאותו רגע, הנוף הפוליטי, החוץ פרלמנטרי הישראלי, לא יחזור להיות מה שהוא היה קודם. הנוסחה המנצחת, זה ההיסטוריה. ואחר כך השמות השונים. ובכל הזירות היינו, בין אם זה הכיבוש, בין אם זה המלחמה, בין אם זה בטא, בין אם זה הגירושים של פעילים פלסטינים, אבל הייתה נוסחה מנצחת שאפשר לתופעה הזאת למלא את התפקיד שהיא מילאה במהלך כמה שנים. דבר ראשון, היה קשר עם האוכלוסייה הפלסטינית, עם האוכלוסייה, מוגזם, קשר עם הפוליטיקה הפלסטינית ועם הפעילים הפלסטינים. אני היום יכול לספר סוד, זה לא היה ברור מאליו. אתם לא יודעים כמה לילות, ימים ולילות ביליתי באוניברסיטת בית לחם, כי אחרי ברזט בא בית לחם, בהתחלה, סליחה, באוניברסיטת ברזט, לשכנע את ועד הסטודנטים, את מועצת הסטודנטים של ברזט, ואחר כך של בית לחם, שזה כשר. שאומנם יש ציונים שם, וזה היה מספיק בשביל להגיד, שום קשר מה? שלא יתנגדו, נכון, מועצות הסטודנטים לא הסכימו, אבל לפחות השגנו, וזה אחרי מסע ומתן ושיחות פוליטיות ארוכות, ולא להפריע. לא להפריע. מאוחר יותר זה כבר היה מעבר לזה. לבית לחם זה כבר הוזמנו ברוב הדר ופאר, עם מועצת סטודנטים שבראשה עמדה חזית העממית. אז דבר ראשון, הייתה לנו היכרות אינטימית, הייתי אומר. מי יותר מי פחות, עם הפוליטיקה הפלסטינית, עם השחקנים הפוליטיים הפלסטינים. דבר שני, ודבר שני שנובע מהדבר הראשון, היכולת לזהות מה המאבק או מה הנושא שעומד על הפרק. אוניברסיטת ברזט, הפלישה ללבנון, סיפור תעודת הזהות, סיפור. המאבק של תושבי רמת הגולן, מיד היינו עם היד על הדופק ומיד היינו שם. דבר שלישי, אחדות של שלושת המחכיבים, אני קורא לזה שלושת המחכיבים של השמאל הישראלי. כשלכל אחד יש תפקיד מיוחד ונדוניה, משהו לתרום לקופה המשותפת. בסדר. שלושת המרכיבים זה היה המפלגה הקומוניסטית ושיח שאחר כך זה כבר היה, הוא עדיין לא היה חדש, אני כבר לא זוכר. כן, זה היה חדש. המרכיב השני היה שמאל שלי בשמות שונים, זאת אומרת זה היה, המפלגה הקומוניסטית הביאה את עיקר הכוח בכל ההפגנות, בכל היוזמות, באופן ברור. השלי, או השמאל שלי והשמאל הציוני, הביא את הפתיחות ימינה, היכולת לדבר, דבר שרצינו, לדבר מעבר לעצמנו. והמרכיב השלישי היה המצפן על ביטוייו השונים, היכולת, גם ההיכרות האינטימית, שלא היה לאף אחד, עם המציאות המפלגתית, הפוליטית בשטחים, וגם פעלתנות בלתי נורמלית, פעלתנות ששום ארגון לא היה, זה היה מבוקר, 6 בבוקר במפעל פרידמן בירושלים, אני מדבר על ירושלים, מפעל פריג'ידר פרידמן, עד חצות הלילה שהיינו גומרים בתעמון עם כוסית. הדבר השלישי, הרביעי, סליחה, הקיום, ופה אני עוד לא מרקסיסטי או
לפחות מרקסיסטי, מרקסיסט לא אורתודוקסי, הקיום של האדם הספציפי. היינו צריכים בכל אחד מהשלבים, בכל אחד מהמסגרות, ועד ברזת, ועד נגד המלחמה, מישהו שהיה לא שייך לשלושת המחכיבים האלה, שהיה לו איזשהו שם, בדרך כלל תואר של פרופסור, ושהיה אומר, אם אתם מתאחדים, אני איתכם. ואני אוסיף לכם יותר לגיטימציה ופתיחות, בעיקר לעולם האקדמי. אם אתם לא מתאחדים, אני לא במשחק. ואני חושב על ג'אד נאמן באוניברסיטת תל אביב, אני חושב על דני עמית בירושלים. אני אומר גם בצורה פחות הירואית אולי, כי היא יותר קרובה אלינו בזמן, תפקיד שיעקב מנור מילא הרבה פעמים פה בוועדת התאום או בקואליציה של הארגונים, זה אותו אדם עצמאי שמחייב אותנו להיות ביחד ומאפשר לנו לפתוח החוצה. אחד הדברים, אני גומר, אחד הדברים ש... אה? כן, נכון. בדרך כלל, אותה דמות עצמאית הייתה מביאה את הדובר. דוברת שלנו הראשונה, נכון? של ועד לסולידריות עם ברזת, אחר כך היה רותם, בוועד נגד המלחמה בלבנון. שוב, מין... בין דמות שהיא לא מזוהה עם אף אחד מהמרכיבים, ושלכן יכולה לדברר כולל, ואף אחד לא חושש שפה יהיה לנו דברור בלתי הוגן, בלתי ישיר. גולת הכותרת, כמובן, של ועד לסולידריות עם ברזת, הייתה הקמת הוועד נגד המלחמה בלבנון, יום, ביום שהחיילים התחילו ביום של הגיוס, יום לפני חציית הגבול, והתפקיד ההיסטורי, ופה אני לא חושב שאני משתמש בביטוי בומבסטי מדי, תפקיד ההיסטורי שמילאנו כקטר של תנועה שהתחילה ב-20 אלף, הגיע למצב שבו, ואני רוצה להשלים מה שאתה אמרת, זה צלי רשף בעצמו, אני הייתי כרגיל אחראי על הסדרנים ועל הבטחת הבמה, ואז בא צלי רשף, הוא אומר, אני רוצה לעלות על הבמה, אני אומר, מה? בהפגנה הראשונה. אני אומר, מה קרה? הרי הם אמרו, הסיסמה של שלום עכשיו אז הייתה, כשהתותחים רועמים, המוזות שותקות. זה היה הסיסמה שלהם. פתאום המוזה רוצה לדבר. אמרתי, תראה, אני לא מחליט לבד. עליתי, שאלתי כמה אנשים. אני חושב שהיה גם רובן. אמרה, יאללה, שיעלה. ואז הוא הודיע, בעוד שבוע, באותו מקום, באותה שעה, שלום עכשיו. אז ידענו שאנחנו הארגון הקטן או היחסית קטן הזה ניצחנו את המלחמה שלנו. אפשר ללכת לנוח. והתנועה נגד המלחמה בלבנון הפכה להיות מציאות וכל השאר היסטוריה. תודה רבה. תודה רבה רבה על הפרק ההיסטורי. עכשיו אני באמת מתחילה להבין כבר איך בנוי, על מה אתם מדברים יותר, שאתם אומרים על השמאל העצמאי. תצחק כנראה כבר כמה פעמים, אחת, שכבה אחר שכבה, וגם באמת עם ההבנה של המבנה הפוליטי המיוחד שנוצר שם, ואיך הכוחות השונים יוכלו לשחק יחד באופן שונה משהם משחקים היום, ואולי מי שהם שחקו לפני, את זה אני לא יודעת איך הם שחקו לפני. זה לפעם הבאה. כן? טוב לדעת. טוב, אני רוצה להעביר את המיקרופון לעורך דין, לחבר ג'וואד בולוס, עורך דין חבר ג'וואד בולוס, פעיל בחזית ובקמפוס. הוא עשה לא. הוא היה בטח. הוא ענה על שאלה שנשאלה. אני שמעתי את השאלה, ועל כך אמרתי לא. בסדר, אני מנצלת את המיקרופון, נתנו לקומוניסטית את המיקרופון, היא לא תגיד מילה. טוב, תודה. רק למען העובדה, אני לא חבר בשום מסגרת פוליטית. בהיסטוריה שלי ודאי הייתי חבר בחדש ובמפלגה הקומוניסטית ובוודאי בקמפוס. אבל היום אני פרילנסר שמטיף לרעיונות חדש המקוריות. ושאני חושב שהן הרעיונות שיש להם מקום עדיין בפוליטיקה.
בפוליטיקה ובריאליות של הפוליטיקה הישראלית. על כל פנים, אני מודה לסמדר, מודה לרובן, מודה לכולם. זו הזדמנות להיפגש עם חברים שאני לא נפגשתי אולי מזה 30 שנה, וזה מרגש, זה מרגש. וזה איכשהו אמרתי לארי דומני, או לא זוכר למי, זה קצת גם כואב, כי זה מראה כמה הזדקנו פשוט, וכמה התבגרנו, וגם הפסדנו גם. כמה הפסדנו, וכל מה שנאמר פה, כמובן מיקדו לא יוותר על הפאתוס המקורי שלו, וזה תמיד מעודד, אבל אז באותן שנים, שלושת הסיסמאות שקמפוס התמסרה להן, היו די לכיבוש, אחווה יהודית ערבית והפשיזם לא יעבור. ובמבחן ההצלחה, שלושת הסיסמאות כשלו. וזה מצער וזה כואב. והשאלה, מדוע כשלו, או מפני שהם כשלו, גם קמפוס נמחקה, או הרעיון של קמפוס נמחק, זו שאלה למרקסיסטים שבינינו דיאלקטית שיסבירו אותה. ולצערי אני לא קראתי הרבה על הסיפור הזה, ועל הסיפור של פשוט דעיכת התנועה הסטודנטיאלית, במיוחד בין הסטודנטים הערבים. זה מחזיר אותי לשאלת מפתח דומני בנושא הצלחת קמפוס כתופעה, ואני מסכים עם מיקדו, בלי שום הגזמה, זה היה ממש תופעה היסטורית במאבק פוליטי בהיסטוריה של הפוליטיקה במדינת ישראל. כמובן, נתח גדול בהיסטוריה הזו שייך גם לפעילות בין הסטודנטים הערבים, שהיא הייתה מרכיב חשוב להצלחת קמפוס, זה לא הפוך. ודעיכת הפעילות בקרב הסטודנטים הערבים החל מאמצע שנות ה-80, היא אחת הסיבות העיקריות לדעיכת הפעילות היהודית-ערבית בתוך האוניברסיטאות. ולמה דעכה הפעילות של הסטודנטים הערבית? זו שאלה גדולה שלא נבחינה. וכששאלתי הרבה מחבריי בדרכי לפה, כי למעשה פשוט לא ידעתי מה ואיך לדבר אחרי 30 שנות גירושין מהאטמוספירה הזו, ושאלתי שאלה פשוטה לכמה מחבריי, למה נמחיקה או נעלמה קמפוס? ואני לא התכוונתי לקבל תשובות אקדמיות או מעמיקות. חשבתי שכל חבריי ישליפו תשובה מן המותן, מפני שי. אף אחד לא שלף כזה, וזה מדהים. זה מדהים שפשוט רואים תנועה כזו פעילה, כזו בוהקת ומבריקה, שמתה מוות טבעי. פשוט היא גבעה. הזדקנה וגבעה, מבחינה פוליטית אני אומר. וכאילו זה כך, אבל זה לא כך בוודאי. ואין ספק שכל האטמוספירה שהצמיחה את קמפוס היא איננה. ולכן לא כדאי לחפש מודל פעילות קמפוסי. אבל זה לא אומר שצריך להשתתק ולא ליצור מודלים ש... ישרתו את המטרות שלשמן קם הקמפוס. אני חושב שהדוגמה הכי בולטת בתפיסה שאני אומר אותה זה היה נועם קמינר, שהוא פשוט עבר מוטציות. כל הזמן היה עובר מוטציות פוליטיות ומנסה לקדם את מה שהוא האמין בו. וירשה לי הקהל שבסוף אני רוצה לחזור לנועם, כי עם כל ה פלצנות שלנו, אנחנו כשמאל ולא שמאל, נועם הוא היה וישאר הכוכב של על מה שאנחנו שחים, שאנחנו מדברים. ואני אקרא שני קטעים ממאמר שכתבתי בערבית בסוף הלילה, ממש בשנה שעברה ותורגם לעברית. אני מניח שכולכם קראתם, אבל רוצה להזכיר למי שלא קרא מה אני חשבתי על נועם ולמה נועם. כי
כשהתקשר אליי חבר, שהיום הוא לא כל כך דוגל בפעילות יהודית-ערבית פוליטית, ובזמנו היה אחד הפעילים שלנו בתוך קמפוס, הוא זה שהודיע לי על מות נועם למעשה, ואמר לי, נועם קמנר מת, ואני בוכה, הוא אומר לי. עבר יום ואני מקבל במייל שאלה שהאיש הזה שואל אותי, למה בכיתי כשנועם מת? הוא שואל אותי. כאשר הוא היום לא מאמין בפעילות ערבית יהודית, ממש באופן רעיוני. ומשם אני קיבלתי את, או הדבקתי את השם למאמר שלי, למה נשבר ליבנו כשמת נועם. וניסיתי להשיב על זה. ואני אומר את זה כי איכשהו גם בתנועות מסוג קמפוס שמותחמות גיאוגרפית וגם מבחינת נסיבות, להירו, למנהיג, יש תפקיד חשוב. ואין ספק שנועם הוא היה מנהיג שקורץ מאותו חומר שיכול לתרום פשוט לפריחתה של תופעה שיש לה למעשה את הנתונים האובייקטיביים והאנביירומנט הפוליטי לצמוח, אבל היא צריכה את המנהיג. נועם הוא כזה. אחד מחבריי ששוחח איתי ואמרתי לו שאני עומד לדבר, מה מזכיר לך נועם? ודאי אולי שמעתם את זה מחברנו ברקי בשנה שעברה, או מכל אדם שמדבר על נועם. פשוט הוא אמר, תשמע, זה אדם שבאותו לילה, באותה לילה שהותקפנו כסטודנטים ערבים על ידי בריוני הימין, ואלו עברו מפתח דלת לפתח דלת וחיפשו ערבים, הראשון שפשוט יזם את ההדיפה המסיבית זה היה נועם, שהביא את הפעילים ואת הסטודנטים היהודים והערבים ועמד ממש מול אותם בריונים, וזה הביא לאותה ועדה מפורסמת של גבריאל השלב שלמעשה האשימו את בריוני הימין והרשיעו אותם וזיקו את גיבורי השמאל, וקיבלו גיבורי השמאל וביניהם נועם צלש על ידי גבריאל, שפשוט איך שהאנשים האלו, איך שמנהיגי הסטודנטים הערבים והיהודים התנהגו ממש למופת באותה לילה. אני רק מראה על דוגמה, כמובן הוא לא היה יחידי, אבל לאורך שנים עם דברים אחרים שאולי עוד נספר עליו, זה היה חשוב לקמפוס, או דמות מלכדת. הרי מי שלא יודע, אולי מבין הקהל יש כאן 30% שיודעים מבחינת עובדות על מה אנחנו שחים. כמו שמיקדו דיבר, או איבון, או אריה, יודעים ממש מה זה ועד, מה הייתה עבירה. כשמיקדו מספר על לילות שהיינו צריכים לבלות עם מנהיגים סטודנטיאליים או פלסטינים, רק על מנת שיפגישו מי שמגדיר את עצמו ציוני, גם אם הוא היה פעיל שלום או פעיל זה, זה פשוט היום נראה, מתי זה היה, חברים? זה היה. או כשפעם ראשונה באה משלחת של מרצים מאוניברסיטת ביר-זית לפגוש מנהיגים, מנהיגי שמאל ישראליים במנזר סן ג'וזף בשנת 79 דומני. זה היה, זה הייתה חדשה בכל העולם. זה לא היה של עניין כמו היום אלופים הולכים להתארח במסעדת דרנה ברמאללה לדוגמה. זה פשוט לא, אין כזה דבר. ולכן אני ער לכך שמה שאני מבקש מהלילה הזו, זה מה שאני שאלתי את עצמי, איזה מטען אני רוצה להשאיר בחלל העולם הזה, לא לאלו שמכירים את ההיסטוריה הזו, אלא לאותו דור שלא ידע שעד שנות ה-70 הראשונות לא היו תנועות שמדברות כנגד הכיבוש, לא היו עורכי דין שהגנו על פלסטינים שנעצרו. היו שתי עורכות דין אז, באותה שנים. הייתה פליציה לנגר ולאה צמל. לא כמו היום.
ואלו היו נכנסות למחנות הצבא, כאשר מטר של ירקות ושל כללות רודף אחריהן מפתח המחנה ועד לעולם בית המשפט בכניסתן וביציאתן. זו הייתה האווירה שבשנות 70-73 היא גם זו שהצמיחה את קמפוס באותה עוצמה. כי היא הייתה הגורם היחידי במדינה שדיבר כנגד הכיבוש, התעמת עם הכיבוש והתעמת עם סוכני הכיבוש באוניברסיטה, וזה הימין הפשיסטי. וזה אחד הסיבות שנתן את הייחוד לתנועת קמפוס אל מול מדינה שלמה. היא יצרה אווירה ויצרה תקדים ויצרה מומנטום שצמח עד אמצע שנות ה-80, ואז פשוט נתקל ההליך הזה בכל מיני תהליכים אחרים של החלשות חדש. מקדו אמר ובצדק, בלי חדש אין קמפוס. צריך לומר את זה. בלי הקומוניסטים, עכשיו נעזוב את כל הוויכוחים, בלי הכוח של התנועה הסטודנטיאלית שהייתה נתמכת בחדש, לא הייתה קמפוס כפי שהייתה. כמובן ללא שותפות עם כל הזרועות שהזכיר מקדו, גם כן אין קמפוס לפחות בצורתו כפי שפעלה. אבל כשדעך כוחה של חדש באוניברסיטאות, זה שוב השליך על קמפוס ועל כל הפעילות של הערבית יהודית. לכן זה מין תהליך שפשוט, איך אומרים לזה? כך ותן, זה לא תהליך חד-סטרי. ולמה דעך? אני לא רוצה עכשיו לפתח תחילת עלייתם של גורמים לאומיים בתוך התנועות הסטודנטים. אז רק שידע הדור הזה, בזמננו בין הסטודנטים הערבים היו שני זרמים, זרם חדש וזרם בני הכפר. שום זרם אחר לא התמודד מבחינה פוליטית בזירה הסטודנטיאלית. שני הזרמים, אחד שדגל בשיתוף ערבי-יהודי ואחד שלא. ולכן כשחדש הייתה חזקה, הזרם הזה פשוט חיזק את הפעילות הערבית-יהודית. עם צמיחת זרמים אסלאמיים, לאומיים, ישראליים וכולי, הפוליטיים, פשוט כל האווירה שהייתה יכולה להצמיח פעילות שונה, פשוט היא נעלמה. ולכן לא ניתן היום לחפש ולשאול איפה קמפוס באוניברסיטאות. לא יקום קמפוס באוניברסיטאות בתנאים הקיימים. צריך להקים תנועות אחרות שדוגלות בשיתוף פעולה ומאבק ערבי-יהודי. בוודאי לא תחת הסיסמאות האלו. כי שוב, אני חוזר לשלושת הסיסמאות. בשנת 75 הסיסמה די לכיבוש הייתה מהפכנית ופשוט הייתה מגנט שהיה יכול למשוך כל מי שרצה להיות מתויג כשמאל. נעזוב עצמאי, ציוני, רדיקלי, אנטי כיבוש זה שמאל. היום איפה הסיסמה הזו? מה זה די לכיבוש? אין. היום אתה יכול פשוט לשמוע את זה מאלי גבאי אפילו די לכיבוש. אבל אני סתם מגזים. אבל אני אומר, אין הסיסמה הזו, לצערי הכיבוש ניצח בהיותו כיבוש ממושך ששינה את דפוסי תפיסה באקדמיה הישראלית, בקתדרה המשפטית, כי היום יש תיאוריות שלמות של משפטנים דגולים ישראליים שפשוט פיתחו את נושא הכיבוש המתמשך והצרכים שבאים בעקבות כך, והתירו מה שהם מתירים היום, עד כדי נרמול מוסד הכיבוש מבחינת כל המשתמע מזה, מבחינת חוקים, קבלה, התנהגות, התנגדות וכולי וכולי. לכן הסיסמה הזו הפכה היום לסיסמה לא רלוונטית לכל הנושא שיכול ללכד שמאל מסוגו של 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 קמפוס. אחווה, אני מסיים. אחווה יהודית ערבית, שוב עם עליית
אסלאם רדיקלי, עם עליית לאומיות ערבית, עם עליית אינטיפאדה, עם עליית פשיזם ישראלי, עם היעלמות שמאל אמיתי, עם דו פרצופיות של שמאל ציוני, הסיסמה הזו הפכה להיות פשוט סיסמה של חתונות, ולא סיסמה של מאבק פוליטי. ואם בסוף נדבר על הפשיזם לא יעבור, הפשיזם עבר, מי שהיינו יורקים בפניהם יום יום, ממנהיגי הפשיסטים, אלו שהיו, ואני לא מגזים, יום יום היה לנו מאבק עם האנשים האלו, יום יום, החברים שנמצאים כאן או שהיכו או שהוקו מפרצופי, מזרועות האנשים האלו. זה לא רק שעבר, היום הם מנהיגי המדינה. ולכן שלושת הסיסמאות הן לא רלוונטיות. ואם אלו הן הסיסמאות שבנו את האדמה שהצמיחה את קמפוס, והם אינן, אז אין אדמה שתצמיח את קמפוס. מה שיש היום הוא צורך לחפש דרך אחרת לבנות גופים שיעבדו למען המטרות שהאמין בהם נועם וחבריו, ולא באותה דרך. אם יורשה לי יותר מאוחר, אני אקרא את הקטע על נועם. תודה. תודה רבה לג'וואד. אני רוצה להגיד שאמרת דברים, ריגשת נראה לי את כולנו. אני כמובן כועסת שסיימת בטון פסימי, כי פסימיות היא לא... בסדר. את המציאות ניתן לנתח בדרכים... אבל אני חושבת שאף אחת ואף אחד מאיתנו כאן לא יכול לוותר על הקטע שכתבת לכבוד נועם. אז אני רוצה ש... בסדר, אנחנו רוצים, אני חושבת שזה חשוב. אני פשוט בשמחה אעשה את זה. אחרי שאני מסביר מה שאמרתי לכם, בסוף אני חוזר לשאלה מדוע נשבר כך ליבנו עם מותו של נועם. שאל אותי חברי כשהוא מזכיר לי כי שנים רבות לא נפגשנו איתו, כמה מאיתנו כבר לא מאמינים עוד ברעיון האינטרנציונליזם הנשגב, או לפחות לא באותה דרך רומנטית ונאיבית של אותם ימים, כשעמדנו לצד נועם או חבריו וקראנו בקולי קולות בפני הימין, הפשיזם לא יעבור ואחווה יהודית ערבית. למעשה רבים מחבריו היהודים של נועם זנחו את דרכו והתרחקו ממה שהאמינו בו וממה שקראו יחד בקולי קולות, כשהיו שותפים לחלום השלום של תנועת קמפוס ולמאבקים אחרים. היו גם כאלה שכפרו בעיקרון השותפות הבינלאומית ובעיקרון הגורל האנושי אחד. וכמתם גם חברים ערבים, שחלקם מעשו בפוליטיקה ובפוליטיקאים, חלקם בחרו בעולם העסקים או הלכו לאיבוד, חלקם מצאו מנוחה בשבילי העננים ובהבטחות השמיים, חלקם נקראו לדגל הלאומיות הערבית ומשכנו את חייהם לתפארתה. רק יהודים מעטים ומעט יותר ערבים עדיין מאמינים שהעתיד של כדור הארץ לא ינצל אלא אם ילכו יד ביד, בשותפות אמת בין כל המתנגדים לעושק ולדיכוי. מדוע בכינו עמכם כשנועם מת? הוא היה יפה תואר להפליא. גונו השזוף הזכיר את סיפורי המזרח. חיוכו היה מתמיד, הוא תנועע בכלילות וביופי של קשת בענן. הוא שמר על רוגע בכל ויכוח, גם כשהאש הייתה קרובה לפניו. הוא לא התחמק משאלות ולא נרתע מריבוי התשובות. מנסה לפתור את המשוואות בשקט ובסבלנות, ומחפש תמיד את הפתרון הנכון ביותר, גם אם הוא הפתרון הקשה ביותר. הייתה לו תובנה ברורה ונקייה שלא התעבדה ברגשות לאומיים צבחניים. הוא היה חד ראייה ונעזר במצפן פנימי המצביע תמיד לכיוון האושר.
נועם לא רדף אחרי המופשט וחיפש במקומות צדק מוחשי, שהוא ואלה שכמותו יהיו יוצריו. הוא ידע שהצדק השמימי רחוק מלהיות אמיתי, ושהצדק של הרודנים הוא תמיד צולע. נועם האמין באדם כערך שאין מעליו ולא כלום, והאמין כי התרוממות תוך השפלת האחר לא תוביל בסופו של דבר אלא לתהום. בכינו את נועם כי הוא היה פשוט, אמיתי וצנוע, והיה למעשה הראי שלנו, הגם שחלקנו חששנו להביט בו. זכרנו בעצב שלא נפגשנו איתו שנים ארוכות, אך הרגשנו כאילו התראינו אך אתמול, וכי בפועל לא התרחקנו ממנו אף לא ליום אחד, ולמעשה לא רצינו מעולם להיפרד. זהו נועם. תודה רבה, זה היה נראה לי מאוד מרגש וככה משנה אווירה לכולנו. נפתח את הדיון, אני חושבת שאת כולם, בשנה שעברה, הדיון שאחרי ההרצאות, אני חושבת, היה חלק שנחרט לכולם בראש. זאת אומרת, לפעמים זה הפוך, ככה לפעמים זה הפוך. לפעמים, אני חושבת שפה ההרצאות היו, אין ברירה אלא לזכור אותן כמובן, אבל הדיון הוא מאוד מרכזי. אני אקח כל פעם כמה, ונשתדל לקצר כולם. אז מתן יכול להתחיל? טוב, קודם כל, תודה לכולכם. לא מוניתי באופן רשמי על ידי המשפחה, אז אני רק אגיד בשמי כמה... אני חושב שזה היה מוצא חן בעיני אבא, לקבל לא רק שבחים, אלא גם קצת תוכן, כמו שרובן אומר. ויש לי שאלה, והיא שאלה שיש לצד היסטוריה, ויש לה גם, יש לי עניין פרקטי בה, אני אסביר למה. אני כיום פעיל בארגון שנקרא אקדמיה לשוויון, בטח חלקכם מכירים. אקדמיה לשוויון, ארגון של אקדמיים בישראל נגד הכיבוש, ושמאל במובן יותר רחב, גם חברתי, מגדרי וכן הלאה. ואחד מהדברים שאנחנו מאוד רוצים לעשות אותם, מאוד מתקשים לעשות אותם, זה לייצר קשר עם אקדמיים פלסטינים, מהשטחים אני מתכוון, וגם בחול. ובעצם המצב שבו הסיפור, התרחיש שמיקדו סיפר עליו, עם כמה שזה היה קשה לשבת באוניברסיטת ברזט באמצע הלילה ולהסביר למה לא צריך להתנגד לנוכחות של ציונים, היום זה כבר חלום בספמיה, כאילו היינו מתים, מה שנקרא. היום בכלל כניסה של אנשי שמאל עצמאי ישראלים לקמפוסים פלסטיניים, זה משהו שכידוע לנו נתקל בהרבה מאוד התנגדות. והשאלה שלי היא, כמובן שזה לא פשוט, אבל אני חושב שזה חשוב להבין מה קרה שם. איך היחסים בין השמאל, אפשר לקרוא לזה האינטלקטואלים, זאת לא מילה מלוכלכת ונגועה מדי, בין השמאל האינטלקטואלי הישראלי לזה הפלסטיני, איך הם עלו על הסרטון הזה. שמצב שבו, בחלק מהמקרים זה אפילו אותם אנשים, אני יודע, שאתם הייתם בקשר איתם בשנות ה-80, כבר לא מוכנים להיות בקשר איתנו. כמובן שיש לזה גם צדדים, יש לזה גם דברים שאי אפשר, יש בזה אלמנטים שהם לא בשליטתנו, אני חושב שג'וואד רמז על חלק מהאלמנטים האלה, איסלמיזציה של החברה הפלסטינית וייאוש גדול מבחינת התקווה לשלום, אבל הייתי גם רוצה שנתמקד כן במה שכן אפשר לעשות, בדרכה של נועה, שלא לא, לא, לא נקלע לפסימיות מוחלטת, אלא ללמוד מההיסטוריה איפה יש בכל זאת חלונות והזדמנויות, כי אנחנו כן ארגון גדל, אני חושב שיש צמא גדול בתוך האקדמיה הישראלית לפעילות מהסוג הזה, שאנחנו מנסים לעשות אותה. בינתיים הולך מאוד קשה, יש לנו איזשהו חיבור עם אוניברסיטת כדורי בטול כרם, חיבור קצת רעוע, ועם שאר האוניברסיטאות הפלסטיניות אין לנו חיבור בכלל, עם הפזורה הפלסטינית הגדולה והקולנית ורבת העוצמה, גם אין לנו שיח בכלל, ונשמח לשמוע רעיונות, מה אפשר לעשות לי לשנות את זה. אני רוצה להוסיף קטע היסטורי, כמו ששמענו כאן מהדברים המאלפים מעל הבמה,
שיכנס, יסתלב בין כולם, אני מהצד השני, תצד שני, אני משלום עכשיו. אבל ראיתי פה גם את אריה, נדמה לי, אריה ארנון. היה פעם. גם אני, גם אני. אני הייתי פעיל מאוד בסניף תל אביב של שלום עכשיו, ועכשיו שלום עכשיו החוצה נראתה כתנועה הומוגנית חלקה ונעימה, היא לא הייתה כזו, היו בתוכה מאבקים קשים ביותר, כאשר כמובן סניף תל אביב היה רדיקלי שדרס כל הזמן להפגין, וסניף ירושלים שהוביל והיה ממלכתי מאוד, היה ממלכתי. ביום שבו פרצה מלחמת לבנון, זה היה שבת, אנחנו ישבנו במה שנקרא פורום על, שזה הארגון, המוסד המארגן של שלום עכשיו, הממשלה אם תרצו של שלום עכשיו, ישבנו בדירה בתל אביב, ושוחחנו כאשר סניף תל אביב כרגיל דורש להפגין, הרגשנו שהולכת להיות מלחמה, אבל עוד לא פרצה, ישבנו שבת בבוקר, ופתאום פרצה המלחמה, כשאנחנו יושבים. התארגנה קבוצה, שאני כמובן לא הייתי בתוכה, רק הירושלמים הלכו, הלכו, הקבוצה הלכה לדבר עם מפלגת העבודה. המזכ"ל חיים בר-לב ישב ברחוב הירקון, במשרדים שלהם, והלכו אליהם, ואנחנו כולנו ישבנו וחיכינו לשמוע מה מפלגת העבודה הולכת לעשות בהקשר של המלחמה. והם חוזרים ואומרים, כשבר-לב אמר כהי לישנה, תשמעו, תראו, אנחנו עוד לא יודעים מה אנחנו חושבים על המלחמה הזו. אנחנו נחכה. אם היא תצליח, אנחנו נהיה בעדה, ואם היא תיכשל, אנחנו נהיה נגדה. אז זה באשר לעניין הלחץ על ה... פרלמנטרי או לא. אבל אני מוכרח להגיד שמה שנאמר כאן באמת היה מאוד משמעותי, העניין של הלחץ מבחוץ של התנועות הוועדים למיניהם. מפני שזה עבר לנו לסניף תל אביב להוביל את שלום עכשיו למשהו מסוים. ואני יכול להגיד לכם שההפגנה הראשונה נגד המלחמה בלבנון, נתקלה בהתנגדות עזה בתוך שלום עכשיו. ואי אפשר היה להעביר אותה. אבל פתאום הוועד עשה הפגנה. אז כשהוועד עשה הפגנה, ואנחנו, ואז סניף תל אביב הודיע, אוקיי, אנחנו עושים הפגנה שבוע אחרי זה, וזה היה פעם ראשונה, זה היה כאילו מרד. אנחנו עושים הפגנה בשבוע שאחרי זה, ואם ירושלים לא מסכימים, אז הם מוזמנים לבוא להפגנה, אבל אנחנו את ההפגנה נעשה. זה היה ממש מרד, ואז ביום שישי שלפני ההפגנה שלכם, הם נכנעו והסכימו שבשבת שאחרי זה תהיה ההפגנה שלנו, ולכן צהל יופיע אצלכם. כי זה היה אחרי הדבר הזה. אבל אני רוצה להגיד שההצלחה הגדולה ביותר של תנועה חוץ פרלמנטרית בחיים הפוליטיים בישראל, לא הוזכרה כאן בכל זאת, וזאת ההפגנה 400,000. ההפגנה הגדולה שסילקה את אריק שרון ממשרד הביטחון, והיה נדמה שהולכת אפילו לעשות מהפכה בכלל בפוליטיקה הישראלית, ושם שוב, זה היה למרות מה שחשבו בתוך שלום עכשיו, היה איזושהי תחושה שצריכים לעשות משהו, ואני מוכרח כאן להגיד משהו, בהתאם למה שסיפרת למקדו, שסניף תל אביב היה הסניף היחיד בשלום עכשיו, שפתח את שעריו בפני אנשי חדש, בכל הארץ לא נתנו להם להיכנס, ואני יכול להגיד לכם, כמי שהיה כאילו אחראי על הארגונים של ההפגנות, שמאוד מאוד שמחנו על אנשי חדש, כי הם יודעים לעבוד,
הם עובדים מבוקר עד לילה, והם מסורים, והם הרימו את כל ההפגנה, ההפגנה של 400 אלף הופעלה בגלל הנושאים של חדש בשטח. בפוליטיקה זה היה אחרת. תודה. תודה רבה. שנייה רגע, אז יוסי זעיר, יש לנו, אין לנו שואלות ומגיבות בקהל, אז יוסי. היה פה מתח מסוים, אני מוכרח להגיד, שקצת הפתיע אותי בין פסימיזם נורא ובין אופטימיזם. ודווקא אחי היה בין האופטימיסטים, זה היה לי קשה לקלוט, אבל לא זה מה שחשוב. זה בסדר. יוסי, מצב אריה איננו אופטימיסט. אבל אני רוצה להגיד שצריך להסתכל על... אתה יודע מה זה ג'וואר? זה סוס. החיה החביבה עליי זה חמור בכלל, אבל עכשיו ברצינות, אני חושב שהבעיה היא לא... אני חושב שלא צריך להסתכל על זה לא כפסימיזם ולא כ... אלא יש לנו מצב שבו יחסי הכוחות הם באמת כאלה שהקפיטליזם לא נעלם מחר בבוקר, וכנראה שגם הכיבוש לא יעלה מחר. מה בעצם היינו? עבד וקמפוס, היינו תנועות גרילה, תנועות גרילה פוליטיות. ובתור תנועות גרילה פוליטיות שמרכזות המון המון אנרגיה והמון המון מאמץ של חבר'ה צעירים שרוצים לזעזע את המערכת, היו לנו הצלחות. אבל שוב, כל מי שחשב שההצלחות האלה ישנו את הסטטוס קוו הפוליטי בצורה עמוקה יותר, אני חושב שזה היה אשליה. אבל מצד שני, לתנועות גרילה כאלה יש תפקיד חשוב מאוד. והן יכולות להניב את פירותיהן אחרי הרבה שנים בלי שבכלל תפסנו איך זה קורה. ולכן אם את שאלת אותי מה אנחנו יכולים לעשות, מה אתם יכולים לעשות, תקימו תנועות גרילה חדשות. זה התפקיד שלכם. שונות, מסוג אחר, על בסיס אחר, אבל שילכו באותו כיוון בסיסי, שלמצוא את נקודות התורפה ולנשוך. שיהיו הרבה נשיכות. יש לי קודם כל שאלה אלייך, איבון. דיברת לגבי ההיסטוריה של התנועה של נשים בשחור. כן, בשנות ה-70. תציג את עצמך, ואם אתה יכול לעמוד על זה. כן, כן. נעים מאוד, אנדרי. אני פעיל שמאל כבר כמה שנים טובות, עוד מעט בן 23. פחות טוב בלהציג את עצמי, בסדר? כן. כן, כן. אז בדיוק אני רציתי לשאול אותך שאלה לגבי תנועת נשים בשחור. דיברת על ההיסטוריה בשנות ה-70 וה-80, ואמרת שהיה שיתוף פעולה של נשים ישראליות ופלסטיניות מהחזית העממית והדמוקרטית. אמרת גם שאנשים מהחזית העממית סרבו לשיתוף פעולה הזה. ורציתי לשאול כאילו היום ייתכן כאילו השיתוף פעולה הזה שהוא יכול לקרות. זה רציתי לדעת. וגם... רציתי לשאול אותך לגבי תנועת קמפוס. אמרת שהפשיזם ניצח והיום בתנאים הפוליטיים זה כאילו לא אפשרי. אבל לדעתי אפשר, אתה יודע, להקים תנועה חדשה ברוח אותם הערכים. יש גם באוניברסיטת תל אביב סניף מאוד פעיל של חדש. ואמרת שחדש תמיד הייתה חלק מקמפוס. כן. אז השאלה כאילו אלייך, שלמה בעצם השיתוף פעולה הזה נפסק? למה התנגדו לשיתוף פעולה הזה במאבק? כי הרי המאבק הוא אותו מאבק. אז... תודה רבה, אנדרי. אני אשאל, אני אעבור לפינה הזו, וגם אני אתן שאלה משלי. ליוסי שלא מכיר אותי, אני אגיד שאני כנראה, זאת אומרת, אני מזכירת חדש בתל אביב. זאת אומרת, אני בשמאל העצמאי המפלגתי, אם נקרא לו כך. כלומר, ואני באה באמת, זאת אומרת, אני חושבת שהדבר לי כפעילה מפלגתית, שאני לומדת מהדברים שאתם אומרים, זה על היתרונות באמת של הימצאות גופים עצמאיים כאלה חזקים ויוזמים ואקטיביים לצד המפלגות. כי אני הנטייה המרכזית שלי היא לשמוע את מה שהחברים פה אומרים ולהגיד, נו, אם הייתם במפלגה, זה לא היה נעלם. קמפוס לא הייתה נעלמת. דורות הבאים היו ממשיכים אחריה, לומדים, משנים. זאת אומרת, הרעיונות, המחשבות, הלמידה הפוליטית הייתה ממשיכה הלאה. והמסגרת הייתה מאפשרת להמשיך להפוך את זה להיות דבר ארצי, ולא של כמה אינטלקטואלים מפה וכמה אינטלקטואלים משם.
וזאת הנטייה הבסיסית שלי כפעילה מפלגתית. אני באמת חושבת שבדרך כלל אתה עושה פעילות, אתה עושה את זה במסגרת ארגונית שלמה, אז היא ממשיכה להתקיים. היא ממשיכה להתקיים הלאה והופכת לחלק ממשהו גדול יותר. אבל אתם פה באמת מעלים את הנקודות שחסרות ושחשובות. אני חושבת שבאמת היכולת, מקד דיבר על היכולת להגיב מיד. מה לעשות שבגופים לא עצמאיים, בגופים מפלגתיים, עכשיו לך לקבל החלטה עם אלפי אנשים, ולכל אחד יש דעה אחרת, אז צריכים מנגנונים לקבלת החלטות, והמנגנונים האלה, כדי שהם יהיו דמוקרטיים, הם צריכים לעבוד לאט, והם צריכים זמן, ועד שנוכל לצאת להפגנה, ייקח זמן. אז באמת היכולת לדיוק פוליטי אמיתי, לשמוע משהו ולהגיב לו מיד, ואולי לגרור אחריך את השחקנים הכבדים יותר לתוך המערכה, ובכך בעצם להצביע על כיוון. אני חושבת שזה באמת, זה באמת דבר שמאוד חסר כרגע, אין מספיק. יש קבוצות שנושכות, יש קבוצות, וגם הקומוניסטים עדיין חלק מהן, אבל באמת במקום הזה של שמאל עצמאי, כמשהו שמוביל ומראה את הדרך, אני לא יודעת אם זה כרגע באמת קיים. אז השאלה שלי, מי שרוצה לענות, ומי שרוצה לענות, היא א', למה זה לא קיים היום? לא במובן של דווקא עבד וזה, למה זה לא קיים היום? והשאלה השנייה היא, האם פספסתי עוד נקודה, בטוח עוד נקודות, אבל עוד משהו חשוב שאתם חושבים שצריך לחשוב עליו, העניין של שמאל עצמאי, לעומת שמאל, נגיד, מאורגן, מפלגתי, כבד יותר. אלה היו חמש שאלות, ואני רוצה להעביר לתשובות, אלא אם כן יש עוד אישה מהקהל שרוצה לשאול. אין, ונעבור רגע לפאנל תגובות. אני רוצה להשיב רק למתן, לגבי המצב בקמפוסים הפלסטיניים, וחוסר הנכונות לשיתוף פעולה עם מקבילים באוניברסיטאות הישראליים. האמת שזה אכן כך המצב, לצערי כמובן. אבל עליי להדגיש, היות והכל מוקלט ומחר ביוטיוב יראו כמה דברים, מה שאני הבאתי כסיבות לדעיכת או למחיקת קמפוס וכל הניסיון הזה, והדגשתי על כמה אלמנטים דווקא שיוצרו בחברה או במובלעות הערביות, זה לא אומר שמה שקרה בתוך ישראל, בחברה הישראלית, או במנגנוני יצירת הפוליטיקה הישראלית, וצמיחת המשטר עם כל דפוסי הפשיזם המוכר במדע המדינה, וכאן יש הרבה פרופסורים, זה לא אומר שזה לא השפיע עד כדי מתן מכת המוות בהיעלמות האטמוספירה שהייתה יכולה להצמיח או שדרשה את צמיחת קמפוסים, קמפוס, תנועות קמפוס ואחרות. לכן זה מה שמביא אותי גם למה שקורה עכשיו בחברה הפלסטינית, איפה שאני מבלה יותר זמן מכל מקום אחר. מי שרוצה לראות איך המחשבה המדינית הציבורית או הפוליטית הציבורית בקרב החברה הפלסטינית פשוט מתפתחת, צריך לחזור כמה שנים אחורה ולראות שזוהי החברה שתמכה באוסלו, ותמכה באוסלו, כי אוסלו זה לא סיפור של חמש שנות הפוגה, ויאללה נחזור לכיבוש יותר עדין ויותר כלכלי ויותר מצמיח כל מיני בעלי VIPs וכולי. אוסלו, הפלסטינים קנו, תנועות הפוליטיות הפלסטיניות, תנועות השחרור הפלסטיניות, הלכו ותמכו באוסלו, כי האמינו שבסוף חמש שנות המעבר תקום מדינה פלסטינית. ומי שזה לא קמה,
ומי שרוצה לדע לקרוא בדיוק מה הייתה תחושת אותם פלסטינים שקיטטו את רגליהם ממחנה למחנה ומדלת לדלת ומאוניברסיטה לאוניברסיטה ושכנעו את המתנגדים, יקרא את המדריך ליונה פצועה של יוסי בלן, ויראה איך שאותם מנהיגים באו אליו ואמרו לו לפני פרוץ האינטיפאדה השנייה, תנו לנו רק אבו דיס, תנו לנו איקס, ובסוף ויתרו עד כדי שחרור 30 אסירים. והוא היה הולך לכוכב יאיר, מדבר עם ברק, מתחנן בפניו, כך לפחות הוא מעיד על עצמו, תן להם בקשה, כי המשלחות שהיו באות אומרות לו, אם לא, אנחנו מתקרבים ליום הנכבה במאי, עוד לפני פריצת האינטיפאדה, ואנו נאלץ להיות בראש המתנגדים לכוחות הכיבוש, אנו לא יכולים עוד להזדנף בשם השלום אחורה. משם החלה ההידרדרות בתפיסת הדיבידנד, בלהיות שותף לקבוצות בתוך ישראל. כי האכזבה העמוקה הזו חלחלה והפכה יוצרות, ומכאן זה לא רק שלפעמים מתנגדים לאמיר ההס בביר זית או לברקי בביר זית, קורה גם שמתנגדים לכניסת ברקי או לאיימן עודי לאוניברסיטה. ביום הזיכרון לתייסיר ערורי היו מי שניסו למנוע מכניסת ברקי או אחרים מהמנהיגות הציבורית הערבית, זה לא רק פרופסורים מאוניברסיטת ביר זית או מבאר שבע. אבל התהליך המכונן לריאקשן הזה, אם אתם רוצים, חזרו למה שעשתה אם תרצו בתוך האקדמיה הישראלית. וההרס שזורע הזרם הזה בתוך החברה הישראלית, שמניב את התוצר בתוך הפלסטינים. אני היום הזכרתי לאריה אירוע, אני עובד, יש כאן חברות שאני רואה אותן פשוט בבתי המשפט, ובוודאי הן מלאות מחוויות העושק הזה מכל יום ויום, שהן מפקחות כמובן. תשמעו, מה שעובר היום הפלסטיני ביום היום, זה לא רק שזה פשוט מתגבר, אלא זה הופך להיות אקט נורמלי. זה המדהים. ובנורמליות כזו של אנומליה חייתית, אתה לא יכול לדרוש מהקורבן, בוא אני רוצה אהבה יהודית ערבית או שותפות, למה? למה? כשהוא לא יכול לעבור באופן הכי אנושי לכפרו, לביתו, ואני לא מגזים, אני רק אסביר לכם איך יכול אדם לחזור ולומר, וואלה, אני אחבק מישהו. אדם שנוסע ברכבו מורד ואומרים לו, אין לך ניירת, אתה מוחזר לעזה הלילה. והאיש נשוי ויש לו 4 ילדים. ופשוט לוקחים אותו ורוצים לזרוק אותו בעזה. אשתו רמלטית, יש לו 3 לידים, גר כבר כמה שנים ברמלה, והאנשים אומרים לו, לא קיבלת רישיון אחרי 3 חודשים, אחרי שנים של שיעות, ורוצים לומר לו, והאיש אומר להם, אין לי לאן ללכת בעזה. למי זה אכפת? עוד מאמר של גדעון לוי ושל ג'ואד בולוס, בסדר. אבל הכיבוש הופך להיות פשוט מכונת ייצור העושק, בדיוק השווה למכונת הוצאת בקבוקי הקולה. ככה. ולכן לא לתמוע מן העמדות שמתפתחות, לא רק בתוך האקדמיה. כשאדם דוגל בשלום, מוזמן להופיע עם שרת חוץ אז בלבני, ובמחסום מחזירים אותו. והיא מתקשרת איתו כשהוא במחסום בבוקטי של זה. זה מחותמי אמנת ג'נבה, מחותמי הסכם ג'נבה, יוזמת ג'נבה. אומר לו החייל, לך הביתה, מי זו לבני? והוא חוזר הביתה, אז אמר לי, בלה לבני, בלה שחק, בלה בטיח, בלה ג'נבה. כי הוא פשוט עבר משהו בדרכו לדבר בעד שלום. השקיבו אותו 5 שעות ואמרו לו, בלה לבני, בלה בטיח, לך הביתה. ואני מדבר על פעיל בכיר בארגון הפתח, אני לא מדבר על סתם פעיל סטודנטיאלי. אז האיש הזה שרואה שאפילו
מי שהולך איתה לחבור יחד למען שלום עתידי, לא יכולה למנוע את ביזיונו מול קבל עם ועדה, אז בשביל מה הוא לבוא אליך ולומר לך תעל מתן? נעזוב אותם. העבודה שלנו כשמאל, והעבודה שלנו צריכה להתרכז בתוך החברה הישראלית. העבודה שלנו, מתן וחברים, צריכה להיות בדיוק איפה שאנחנו מנסים לחפש. יותר קל לנו ללכת לביר זית מאשר ללכת לבן גוריון או לזה, ולהתעמת עם X או Y או Z ממי שמנסים אותנו. זה מה שאני חושב. וגם אם ההישגים שלנו יהיו הישגי נמלות, אבל אני חושב שזה השיעור של נועם קמנר, זה השיעור של מיקדו, שעדיין מ-68 אני, תאמינו לי, מכיר אותו בדיוק באותו דפוס. וגם רבים אחרים פה. לכן פשוט לא להלין ולא להרים גבה על מה שקורה שם. אחרי התיאור של ג'וואד על מה שקורה בשטחים והאוזלת יד שלנו בנושא הזה, או החוסר מעורבות שלנו בכאבים והעוולות היומיומיים, אני לא באמת יודעת מה יש לי להוסיף בנושא של יחסים בין ישראלים לפלסטינים מהשטחים. לא, אני לא חושבת שאפשר להגיד שהיה שיתוף פעולה בין נשים ישראליות ופלסטיניות, ודאי לא, אף אחד לא הייתה מסכימה, לא מהצד הישראלי ולא מהצד הפלסטיני, לקרוא לזה שיתוף פעולה. מקסימום מה שהיה זה עבודה מתואמת. אני חושבת שבאמת בוועד ביר זית הייתה עבודה מתואמת, או היו דברים שעשינו ביחד, וזה באמת היה עם המרצים. מיקדו דיבר על הקשיים עם הסטודנטים, עם המרצים, חלק מהמרצים זה היה קל, והמרצות. ושם באמת התפתחו גם יחסים אישיים, ואני רוצה להגיד שלפני האינטיפאדה, ירושלים הייתה מקום, אנחנו נסענו למסיבות ברמאללה. מרמאללה באו לסינמטק בירושלים ובאו למסיבות אצלנו. הייתה איזשהו, התפתחו יחסים אישיים, בנוסף לפעילות הפוליטית, וכל זה, כל הדבר הזה של, כבר שכחנו, אולי אמירה היחידה שזוכרת את זה, אבל כבר שכחנו שרמאללה זה 20 דקות מירושלים, אבל פעם זה באמת היה רק 20 דקות מירושלים. כבר לא, זה מה שאני אומרת, שזה כבר לא 20 דקות, אבל פעם זה היה 20 דקות. גיאוגרף 20 דקות. אז היו, באמת התפתחו מסביב לוועד ביר זית, התפתחו יחסים אמיתיים, גם פוליטיים, גם אישיים, וגם חברתיים. עכשיו, זה היה המקום. עכשיו, זה נגמר לגמרי באינטיפאדה, ובקרב אנשים התפתחו יחסים, אני חושבת שבשני, הזכרתי את זה, בשני על בסיס היחסים האישיים שהתפתחו קודם, אנשים הגיעו להרצות. העבודה המתואמת עם קואליציית נשים ושלום החלה ביוזמה באוגוסט 88, 68 נשים איטלקיות באו לארץ בעקבות מאמר של אליזבטה דוניני, מרצה לפיזיקה וחוקרת פמיניסטית של המדע, שכתבה מספיק להגיד בסטה, בסטה דירה בסטה, ו-68 נשים איטלקיות הגיעו כדי לקיים כנס נשים ישראלי פלסטיני משותף למען שלום, נגד הכיבוש ולמען שלום. טוב, נו, הם גילו שזה בלתי אפשרי, שמה זה הפנטזיה הזאת? פה בפנים אנחנו לא בדיוק במקום הזה. מי זה אנחנו? אנחנו היהודיות בטוח רצינו לעשות את זה, אבל אנחנו הכובשות. אז שוב, היו שני כנסים נפרדים, לכנס של הנשים הישראליות, אני זוכרת 50 נשים, אבל אני חושבת שזה מופרך, באו נשים פלסטיניות פעילות באופן בלתי פורמלי. ככה התחילו היחסים עם הקואליציה. קואליציית נשים ושלום, מכיוון שבאמת הנושא של סולידריות של השמאל העצמאי הוא כל כך חזק,
גם שם התפתחו יחסים אמיתיים בין הנשים הפלסטיניות לבין הנשים הישראליות. אבל הפוליטיקה התרחבה גם לרשת נשים לקידום השלום, ושם כבר התחילו מסעים ומתנים עם יותר נופך לאומי, אני לא יודעת בדיוק איך לקרוא לזה, היה פחות נוח בחדר. עכשיו, גם אמרתי קודם שהייתה באמת מדיניות של להשפיע על הקהל, דעת הקהל הישראלית. זה לא הוביל אותם, זה, מה שהם קיבלו מזה זה אוסלו, ואכזבה מאוד גדולה. עכשיו, העניין הזה של תעבדו, אני פגשתי את מה אבו דיה שנתיים לפני מותה, שהייתה פעילה פמיניסטית נגד הכיבוש, מאוד מרכזית בחברה הפלסטינית, ובארוחת ערב שדיברנו, שנפגשנו, היא אמרה, זה תמיד היחסים המשותפים גם עם ישראלים וגם עם בינלאומים שבאים מכוונות טובות, אנחנו תמיד משלמים על זה מחיר, כי יש בתוכנו הפנמה של קורבן ויש יחסי כוחות, אנחנו קצת מתעלמים מיחסי כוחות של כובש ונכבש, ובאיזשהו מקום תמיד אנחנו מתכופפים בתוך היחסים האלה. זה ציטוט ממה אבו דיה. אני לפעמים מסתכלת על תמונות משותפות של ישראלים ופלסטינים, או ישראליות ופלסטיניות, בדרך כלל אנחנו אלה שמחבקות את הצד הפלסטיני. ברוב התמונות אנחנו המחבקות. וזה משהו, אני חושבת איפה אנחנו יכולים להסתכל ויכולות להסתכל על איזושהי צניעות, על איזשהו מה, איזה כוח, איזה פריבילגיה, מאיזה פריבילגיה אנחנו צריכים להתקלף. ויש איזשהו, פער, זה לא המילה הנכונה, זה לא פער, אבל יש חיים אחרים לגמרי. עם כל הרצון והכוונות הטובות שלנו, אנחנו חוזרים וחוזרות לבית בטוח. כאילו ההתנסויות, אני תמיד מוקסמת מגיבורים שיוצאים מהחיים הפרטיים שלהם, ויוצאים מהמרחב הבטוח, ומקדישים את חייהם נגד העוולה. רובנו בסופו של דבר לא עושים את זה. אז יש פה, וזה בתוספת למילים של ג'וואד, שמתאר, שיודע ומתאר הרבה יותר טוב. אני לא יודעת אם זה אפשרי. הדבר היחידי שאני יכולה לראות אולי כאפשרות, וגם לא בטוח, זה האם אנחנו מוכנים ללכת למקומות שהם בהובלה פלסטינית. כי ה-BDS הוא הובלה פלסטינית. והתפקיד שלנו, או חדש, אבל אני מדברת עכשיו ברובד של השטחים. והתפקיד שלנו זה ללכת אחרי, ולקלף את המקומות האלה שאנחנו יודעים יותר טוב. בקואליציה, אני אגמור עם זה, בקואליציה לא מזמן היינו בבקעה, בשבת. נסענו לבקעה בשבת לקבוצה של נשים, שהיה מאוד ברור, הם דיברו איתנו מה קורה בבקעה, והיה ברור מה הם רוצים, איזה סוג של יחסים הם רוצות מאיתנו. הן רצו הכשרה בתיעוד. הן רוצות לתעד את החיים שלהן כנשים, כי הקול שלהן כנשים לא נשמע, הן לא רוצות לדבר על בפרויקט הזה הן לא רוצות כיבוש, הן רוצות את החיים שלהן כנשים. זה הפרויקט שבאותו רגע הם רצו לעשות. וחלק מאיתנו, נשים שאני באמת מאוד אוהבת, אני מדברת, היו להם כל כך הרבה רעיונות, מרצון כל כך טוב, שאני רציתי לגבור את עצמי מתחת לאדמה, מתוך הרעיונות הטובים, כי יש לנו ניסיון. ואני אסיים בציטטה, שזה מה שאנחנו צריכים ללמוד אולי, ששם גם אמרתי, של אישה, נדמה לי, אבוריג'ינית, גם כן לכל מיני פעילות, אם באת לעזור לי, את מבזבזת את זמנך. אם באת כי את מבינה שהחופש שלך תלוי בחופש שלי,
בואי נשלב ידיים ונעבוד ביחד. אני שתיתי כל מילה של ליבון, ולפתע פתאום לא בא לי לדבר אחרי מה שהיא דיברה. זה כל כך נכון, כל כך מלא תובנה, ו... אבל בכל זאת שתי הערות. אחד, תשובה אחד לפני, לא, סליחה, תשובה לשאלה מה קרה. מה קרה לשותפות הישראלית-פלסטינית? למה פשוט מאוד, מאז תאריך מסוים, אמרו לנו לא תודה. לפעמים בנימוס, לפעמים פחות בנימוס, לא תודה. אז כמובן יש הקונטקסט. אנחנו בקונטקסט של נסיגה, לא רק פה. אנחנו בקונטקסט של, של רגרסיה כללית, לא בתקופה של כיבוש הישגים חדשים. אבל יש, בנסיגה הזאת יש גם תאריך מאוד מסוים. באוקטובר 2000 והלאה, בכיבוש מחדש, מה שמכונה לפעמים אינתיפאדה שנייה, אבל זה בעצם הכיבוש מחדש. בסדר. בסדר, תקראי לזה איך שאת רוצה. במתקפה המחודשת על הערים ועל המוסדות ועל ההישגים, כולל הדיפלומטים, מתקפת ברק ואחר כך מהר מאוד שרון, לא, פתאום לא היינו. לא שלא היינו. היינו. הגלגל הקטן, מה שאורי אבנר מכנה הגלגל הקטן, אבל היכולת להרגיש שבתוך החברה הישראלית חלק משמעותי מזדעזע, לא, חלק משמעותי ממחנה השלום במובן הרחב, עדיין היה באוסלו, אז אוסלו עולה, אוסלו יורד טיפה, אבל סך הכל אנחנו בתהליך שלום, והמשיכו לדבר עד לפני שנתיים, שלוש, המשיכו לדבר על תהליך השלום ש... על הפסים, מחוץ לפסים, עצור, נעצר, אבל על, כאילו זאת המסגרת. ומאותו רגע אנחנו מדברים שתי שפות הפוכות, עם מערכות ציפיות הפוכות. ומהר מאוד התשובה זה היה, לא תודה, לא צריכים אתכם. הערה נוספת בהקשר הזה, שהשותפות האמיתית הישראלית-פלסטינית, הקטנה אמנם, שהייתה בשנות ה-70 וה-80, אחר כך הפכה להיות לתמונות של אוסלו. לוקחים כמה ילדים פלסטינים, לוקחים כמה ילדים ישראלים, שמים הרבה מאוד יורואים או דולרים, מצלמים, זה הכי חשוב, והנה יש שלום. והנה, מה? והנה יש, כן. והנה זה מתקדם. זה בכלל, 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 בכלל לא, לא רק שזה לא מה שהרגישו הפלסטינים, אבל הרגישו גם בפעולות האלה שמהר מאוד יקרו לזה נורמליזציה, הרגישו שהם מקבלים תמיד 10% מה שישראלים מקבלים. גם מבחינת הנראות, גם מבחינת המשאבים, מכל הבחינות, שגם בזה, זה הכל מזויף. ופשוט אמרו, די, לא צריך. הערה אחרונה, אבל גם כן, אני כמו אריה, מדבר, חושב כבר על הדיון הבא, או אחרי הדיון שהציע אריה. מטבע הדברים, מפלגה פוליטית כלשהי, גדולה, קטנה, שואפת להפוך להיות כוח פוליטי, שואפת אפילו להיות השלטון יום אחד, להוביל את ה... לשלטון. ולכן, והיא משוכנעת שהיא צודקת, כל אחד. ושזה הדרך הנכונה, ואלה היעדים הנכונים. ואז היא שואפת לאיזשהו הגמוניה. אחד הדברים שלמדנו בוועד לסולידריות, זה מילה שאני למדתי מרובן. כי היא באה מאמריקה. היא באה מהתרבות הפוליטית האמריקאית. לבנות קונצנזוס. לא ידענו מה זה קונצנזוס. היה דעה בעד, דעה נגד. היה מלחמת דעות. ועד ברזט אולי הייתה המסגרת הראשונה שלמדנו, א',
שיש דבר כזה שנקרא קונצנזוס, אם רוצים לעבוד ביחד, צריכים למצוא את המחנה המשותף. אבל שקונצנזוס בונים, זה לא שמחפשים, סתם יש רשימה, ואומרים מה משותף, זה, זה, זה. לא, בונים קונצנזוס. עכשיו, בין הגמוניה לקונצנזוס, בניית קונצנזוס, יש מתח. לא בכך סתירה, אבל מתח. ואחד הדברים שלא היה מזיק לחשוב וללמוד, גם אם היום אנחנו לא מצב שאף אחד לא חולם על הגמוניה, כי זה באמת הגמוניה של עניים, אנחנו כולנו עניים היום ביחס למה שחשבנו שאנחנו, או מה שהיינו באמת. אבל איך, מבלי להתעמת עם הרצון להצליח כמפלגה, זה יותר מלגיטימי, זה הרזון דאטר של מפלגה. איך הגמוניה וקונצנזוס, איך בונים ביחד. אנחנו עשינו את זה במציאות, אנחנו, ועד ברזט, ועד נגד המלחמה, די לכיבוש, כל ההיסטוריה הזאת. אני מחפש עדיין את הנוסחה, זה שבמציאות עשינו את זה מצוין, אבל מהי הנוסחה? מהי הנוסחה? איך אפשר להרגיע מרגע שאין, צריך לחץ, איזשהו לחץ שבא מלמטה, איזשהו, דיברתי על התפקיד של האנשים העצמאים, של הבודדים העצמאים, אבל זה מעבר לזה, זה תחושה של אווירה, אווירה שדוחפת אותך להגיד או שאתם, או שנהיה ביחד או שלא נהיה בכלל, ויש הזדמנות. איך שומרים על, גם ברגעים של נסיגה, על אווירה של שותפות, זה לא למדנו. זה לא למדנו. אני בהפגנות האחרונות, שכבר אין לי תפקידים, אני בא עם העגלה של הנכד או הנכדה, אבל אני רואה התנהגויות של מפקדים קטנים, שמנסים לדחוף בכוח את הדגל שכבר אף אחד לא שם עליו. ואני לא מדבר על מפלגה אחת, אני מדבר על, על הרגלים שעדיין לא השתחררנו מהם, אז הם היו מזיקים, היום הם פתטיים. ואריה פתח, ואריה יסגור. טוב, אז בקצרה, יוסי זעירה אמר שהדברים שלי היו אופטימיים. אני רואה שבינתיים הוא הלך. אבל הם היו אופטימיים, סיפרתי סיפור אופטימי, אבל הפסקתי אותו ב-1993. אז ודאי שעד 1990, בדיוק, זה היה מאוד אופטימי, אבל זה נעצר ב-1993. ולכן השאלה שנדמה לי מתן שאל ואחרים שאלו, מה קרה מאז, ג'וואד ואיבון ומקדו כבר נתנו תשובה מספקת למה קרה ביחסים בין השמאל הישראלי, לשמאל, בין השמאל שאנחנו מדברים עליו, לבין הפלסטינים בשטחים. אני רוצה רק נקודה נוספת להוסיף על העניין הזה, וזה מה קרה ביחסים, אין ברירה אלא להשתמש במונח השמאל היהודי בישראל עם הפלסטינים אזרחי ישראל, כי גם שם קרו דברים חמורים, כי ג'וואד תיאר בעצם מצב שהשמאל הישראלי במידה רבה מאוד בגד בפלסטינים, הפלסטינים הרגישו במידה רבה של צדק שהם נבגדו, ואני חושב שהייתה גם בגידה מצד השמאל היהודי בשותפים הפלסטינים אזרחי ישראל שלהם בשנים שלפני 93. ואני אתאר את, ה, את, את מה שבעיניי הוא תהליך הבגידה הזה בכמה נקודות ציון מאוד בקצרה. ב-1992 רבין מקים קואליציה שנשענת על חד"ש ומד"ע, שהיו שתי המפלגות בעלות מדע מפלגה ערבית וחדש מפלגה שנשענת על, על, על קולות של רבים באוכלוסייה הערבית. ולראשונה בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל מוקמת קואליציה שנשענת על מפלגות ערביות, על מצביעים ערבים, ולראשונה בהיסטוריה הפוליטית של מדינת ישראל יש ראש ממשלה שנותן תחושה מסוימת, לא מלאה, לא טוטלית, תחושה מסוימת לאזרחים הערבים שהם חלק מהמשחק הפוליטי במדינת ישראל. והייתה לזה השפעה אדירה על האוכלוסייה הערבית בישראל. עכשיו, נקודת הציון הראשונה בתהליך הבגידה זה רצח רבין. למחרת הרצח, למחרת הרצח, כשערבים אזרחי ישראל מבקשים להיות שותפים באבל על הרצח, הם נדחים. מפלגת, לא רק על ידי מפלגת עבודה, גם על ידי מפלגת עבודה,
גם על ידי שלום עכשיו וגם על ידי השמאל העצמאי שנעלם מהזירה. הם רוצים להיות חלק מהאבל על רצח רבין ומפלגת עבודה בתמיכתו האילמת של השמאל הרדיקלי יותר, מגיבה בזה ששמעון פרס שולח את יוסי ביילין לנהל מסע ומתן קואליציוני עם המפד"ל. כולל כל השמאל הרדיקלי שדיברנו עליו במשך כל הערב. באותה נקודת זמן הוא לא היה קיים. עכשיו, התהליך הזה נמשך ב-1999 עם בחירתו של ברק לראשות הממשלה, בתמיכה מסיבית של האוכלוסייה הערבית. 90% מהערבים אזרחי ישראל מצביעים לברק, ברק לא מסתכל לכיוון, והשמאל משלים עם זה. השמאל הלא רדיקלי משלים עם זה בשמחה, השמאל הרדיקלי יותר משלים את זה פחות בשמחה. והנקודה השלישית בתהליך הבגידה היא שנה מאוחר יותר, אירועי אוקטובר 2000, כשהטראומה הגדולה שעוברת על הציבור הערבי בישראל, השמאל העצמאי, השמאל הרדיקלי, השמאל נקרא לו איך שנקרא לו, לא קיים. אז במצב הזה לשאול, סליחה? אוקיי, בסדר. אז אבל אם כשמשווים את הצעדה הזאת ביום כיפור לעומת מה שהיה 10 שנים קודם או 15 שנים קודם בתקופת מלחמת לבנון, אז זה קצת פתטי נראה לי, או שזה קצת מעט, כדי להיות יותר מדויק, פחות מעליב. עכשיו, על הרקע הזה, כשאנחנו שואלים מה אפשר לעשות היום, אז צריך לקחת בחשבון גם שעוד כמה דברים השתנו בעולמנו. היום, להבדיל משנות ה-70 וה-80, כל אחד מאיתנו חושב שאם הוא כותב פוסט בפייסבוק, אז הוא כבר עשה מעשה פוליטי רב משמעות. אז במציאות הזאת, מאוד קשה באמת להציע הצעות פוליטיות רציניות. נועה דיברה על הצורך בהתארגנות מפלגתית, ובזה אני אסיים. אני לא יכול שלא להסכים איתה. התארגנות מפלגתית ופעילות מפלגתית זה דבר חשוב ביותר. אבל כשאני מסתכל על ההתנהגות של המפלגות שרק לפני שנתיים הרכיבו את הרשימה המשותפת והעניקו תקווה ענקית, קודם כל לערבים אזרחי ישראל, אבל ב' גם לרבים מהיהודים, ואני רואה איך הם מנהלים את הרשימה המשותפת ביניהם, אז יש לי גם קושי עם ההצעה לפעילות מפלגתית. תודה רבה לכולן ולכולם, קודם כל לדוברים ולדוברת בפאנל, ולכל הדוברים מהקהל. ותודה רבה לסמדר קודם כל, על הארגון ועל ההרמה, על ההפקה של כל האירוע הזה. ולמשפחת קאמנר כולה שמראה לנו את האור. תודה רבה.